שלום לכולם, שומעים? כן, רבותיי, שומעים אותי? שומעים. טוב, רבותיי, היום זה שיעור האחרון, כן, זה נגמר. שיעור האחרון היום נעשה שעה וחצי רצוף, נדבר על תעלות, ואז נעשה הפסקה של, של חצי שעה, ואז נדבר, אחר כך תרגיל חזרה למבחן. אז בואו נדבר קודם כל על שיעור שעבר, שדיברנו בעצם על, על תעלות, הקמנו את המובל הזה עם שימור המסה והטנה, וגם את האנרגיה עשינו, פיתחנו בשפת מנינג, דיברנו על הידרלוג של תעלות, חתכים של תעלות, חישבנו ספיקות, ותכננו תעלה אפילו. היום נדבר על תעלות בחתכים שונים, שעוברים מחתך אחד לשני, נדבר על מה שנקרא חתך בקרה, למה זה חשוב, ובשיעור הבא נעשה כבר תרגיל חזרה למבחן, בתרגיל החזרה שהעברתי לכם במצגת, נפתור שלושה תרגילים לפי הזמן שיהיה בידינו, נפתור. התרגיל כיתה שלכם הוא תרגיל של תעלות, שקיבלתם אותו כמספר 8, שבוע שעבר פתרתם חלק משרצה לפתור את החלק הראשון, החלק היום תוכלו לפתור אחרי התרגיל גם את החלק השני, שזה זרימה בתעלות בחתך שונה, כן, גם בתרגיל כיתה כמובן יהיה בנושא של תעלות בחתכים שונים. לגבי המבחן, רבותיי, קיבלתם הודעות, קיבלתי עוד, גם אתם קיבלתם הודעות, שבעצם המבחן היה תחות בפורמט מסוים שפותח בקיץ, שזה מכיל, זה מין תוכנה שמתלבש למחשב שלכם, ועוקבים אחריכם וזה, כנראה לא קיבלו אישור, זה מהמל"ג, או לא יודע מאיזה סיבה, אז הרקטור הודיע שזה לא קורה, ואנחנו חוזרים למבחן של המודל, מה שהיה שנה שעברה. שנה שעברה, המבחן שלי הראשון היה במודל, והייתה בעיה, כי זה המבחן הראשון, נורא חששתי, ובאמת המבחן לא עלה. לכן אני העליתי את זה לזום, לסטודנטים, כל זה היה ביוזמה פרטית, לא היה הנחיה בכלל. ופתחתי זום, גם לא קיבלתי הנחיה לפתוח זום, אני פתחתי זום, המבחן הוא עלה לזום, והסטודנטים הגישו את זה, אחרי שהמערכת לא הצליחה להשתקם למייל שפתחתי עבורה. וכך היה המבחן הראשון, המבחן מועד ב' כבר לא הייתה בעיה, זום, עמוד על הוותו, אבל לא הייתה השגחה יותר מידה של המערכת הבחינות. עכשיו נמנה שהם נערכים בצורה יותר טובה, ואני מחכה להוראות שלהם. עכשיו, המבחן שלכם נכון לעכשיו, וחשוב שתדעו, הוא כולל שלוש שאלות כמו שכל המבחנים שפתרתם. אין הבדל בצורה, במהות שלהם, שלוש שעות, שלוש שאלות, כאשר לסטודנטי שיש הערכה, מגיע עוד 5 דקות לכל שעה, אז שלוש שעות ו-45 דקות. לכן עכשיו, מה יצא, כרגע, במכתב שקיבלתי מהרקטור, שמתייחס לשיטה החדשה, הוא ביקש שהמבחן לא יהיה יותר מאשר שעתיים. לעניות דעתי, השעתיים זה לא טוב לסטודנט. לתת לו שעתיים, כשהוא נכנס לנושא, מבין או מה קורה, או פותח לגמות את התאום, ביהיה בלחץ נוראי. גם אם אני אקטין, אז המבחן שלי כתוב בערך 10 סעיפים. כאילו שלוש שאלות, סך הכל יש 10 סעיפים לפתור. אז אני עכשיו עושה מבחן לשעתם, ואני אעשה במקום 10 סעיפים, 6 סעיפים, אפילו לא 7, 6. גם אז זה לא מרגיש נוח, כי סטודנט, עד שהוא נכנס לשאלה, ואם הוא טעה בה וממשיך הלאה והוא צריך חזרה, אין לו כבר את הזמן הזה כבר. לכן אני חושב שזה לא טוב. לכן כרגע התמונה לא השתנתה, מבחינתי המבחן הוא 3 שעות, אני אבדוק כמובן מדוע בחינות, מה הנהלים החדשים שהם רוצים על ההשגחה של הבחינה. שנה שעברה אני נתתי הוראה לסטודנטים שהמבחן יהיה מול מסך פתוח, מול מצלמה של מאחורי הסטודנט שרואה את המסך, ככה שהסטודנט מוטי תעודת סטודנט שלו, היא גם מצולמת ככה, יודע שזה הסטודנט של את המבחן הזה, הוא שהוא נמצא מולי, הוא מצולם משני הכיוונים, גם את הפנים אני רואה אותו, וגם את מה שהוא רואה על המסך, ובסוף המבחן, בסוף הדניח 3 שעות, יש לו 10 דקות הערכה ממני, שהוא לוקח ומצלם את התרגילים שלו הוא עשה, כל אחד שם את זה בנפרד, ומעביר את זה, במודל או במקרה זה היה, במקרה המבחן הראשון זה היה במייל. אני נניח במודל וככה המבחן מגיע אלינו בצורה מסודרת. זה הנוהל שהיה עד עכשיו.
אני מניח שעכשיו יצא נועל חדש מטעם מדור בחינות, וכמובן שאני אכתוב לכם לפני המבחן, עוד הרבה לפני, אל תשכחו שמבחן של זורמים הוא לא מבחן ראשון, הוא מבחן מהאחרונים, הוא ב-14 לפברואר, עוד חודש וארבעה ימים, ככה שזה, יש לנו עוד זמן, יש לכם עוד מבחן, בשבוע הבא אתם מתחילים את המבחנים, יש עוד הרבה מבחנים לפני זה. ולכן אני מניח שכבר הנהלים כבר התקבלו אצלכם לדעת מה מדובר בדיוק, כן? אני ביקשתי אז מהסטודנטים וכתבתי מכתב שלא ליפול לפח הזה שסטודנטים עלולים ליפול בו בהעתקה. כי במקרה הזה נתפסו אנשים שהעתיקו, כן? ואם לא הייתי מרחם עליהם, אז הייתי מביא אותם למעלה, לקב"ט, הם יופיעו באוניברסיטה 7 שנים. לא רק מהאריאל, מכל אוניברסיטה אחרת. אבל בגלל שהם הודו וטעות וחולשה וקורונה וכל זה, אני ויתרתי להם. אז אני מקווה שלא, אני ביקשתי עניין של יושע, אני מבקש לשמור על יושע, אני מוכן לעזור לכם בכל, לא, לא בלרמות. כן? אל תרמות, אני שותף איתכם לכל הפרויקטים, לכל הקורס הזה, אז כמו אתם צריכים אותי, אני אשמח לעזור לכם בכל דבר, ואני אמצא פה איתכם. עכשיו, לגבי שאר הדברים, אמרנו שבסמסטר הבא ייפתח עוד ערב אחד לסטודנטים למסלול הנדסה הידראולית, ולגבי קורס למאגרי מים והנדסה הידראולית, שאני פותח סמסטר כקורס בחירה, אתם מוזמנים להירשם ואני אבוש אתכם גם שמה, כן? לגבי משוב, רבותיי, אני מבקש למי שלא כתב את המשוב, נא להשלים לטובת האנשים שעוסקים בזה למתרגם, למתרגלים ולמרצה, כי זה חשוב למערכת לקבל את המשוב שלכם. מכיוון שהיום זה השיעור האחרון, אז שעות קבלה כבר לא יהיו כמו שצריך, רגיל, אלא מי שיפנה לה, אני כמובן יחזור אליו בטלפון או בזום או בתשובה במייל. תלוי מה תהיה השאלה, מה תהיה הבעיה, ואני אפתור את זה בהתאם מה שאני חושב. על כל מקרה, אני אשמח לעזור לכם בכל התקופה הזאת, בתקופת הבחינים, המבחנים האלה. זה פחות או יותר. לגבי כל ההקדמה לפני השיעור, שאלות, רצונות שיש לכם, בעיות שיש לכם, תלו זה עכשיו. טוב, אז אם אין שום שאלה ושום בעיה, בואו ניכנס לשאלה לנושא עצמו, אז היום נדון בעצם בביטוי שדיברנו שיעור שעבר, אני אחזור שיעור שעבר, דיברנו הרבה על חתך בקרה, דיברנו על הציור הזה, בעיקר על זה, והגדרנו אותו בשני צבעים. אמרנו שבאזור עד לנקודה הקריטית, שזאת הנקודה הזאת, C, Y, C זה קריטי, כל האזור הזה אמרנו שהזרימה היא על קריטית. המילה על מתייחסת למהירות, לא לגובה. לכן פה מהירות גדולה, לכן זה סופר קריטי. לעומת זאת, כשדיברנו על האזור מעל הנקודה הזאת, קראנו לאזור הזה, זרימה תת-קריטית, כי המהירות היא קטנה יותר, מהירות טבעית נקרא לה, זרימה איטית. ובאמצע, בקו הזה, שמפריד בין שני התחומים, הגדרנו את הגובה הקריטי, את החתך קריטי. וקראנו גם לחתך בקרה. אמרנו שבעצם, אם זה הקו הכחול פה, זה קו האנרגיה, שמעביר ספיקה Q קבועה, קונסטנט, אז יש פה מצבי שאתה יכול להעביר את הספיקה באנרגיה גדולה, או האנרגיה המינימלית נמצא כמובן בנקודה הזאת, ירוקה מולגשת, שקראנו לה בעצם y, גובה של ה-Y קריטי, והעומד המהירותי שם הוא VC בריבוע לשמג'י, כלומר, המהירות קריטית, גובה קריטי, חתך קריטי. ודיברנו על שזה בעצם פה פרוט שווה אחד, פה מלמעלה פרוט קטן מאחד, כי הזרימה היא איטית יותר, וכאן למטה פרוט גדול מאחד. מה החשיבות כל כך לדעת, אוקיי, יש נקודה במשוואה שלנו שנותנת מינימום, זה הנקודה הזאת פה הירוקה, זה יפה, שזה נגיעה מינימלית שאפשר לתת את הספיקה הזאת, אבל מה מעבר, למה זה כזה חשוב? יש לזה חשיבות הרבה יותר גדולה מאשר נקודת המינימום. ובואו נראה במה זה מתבטא. דבר, אמרנו שזה נקרא חתך בקרה. החתך בקרה, שהתחלנו שם לדבר עליו, זה מושג מפתח בתכנון. למה? כי בחתך הזה מתקיימים התנאים הקריטיים. כלומר, אנחנו עוברים בחתך קריטי, כלומר, פרוד שווה אחד, כמו שאמרנו עכשיו,
הגובה, עומק הזרימה הוא עומק הקריטי, H קריטי, והאנרגיה הסגולית היא האנרגיה המינימל שעכשיו הראינו אותה, פה בצד שמאל, היא אנרגיה, אנרגיה קריטי. אוקיי, למה זה חשוב? למה שחשוב? כיוון שבעולם של זרימה, שהזרמנו צינורות, ניקח צינורות עכשיו, ונחבר, צינורות כחולים, נחבר אותם ביניהם, יש צינור, אם יש פה צינור ככה, ועוד צינור זורם, ועוד צינור אחד זורם, מתפצל, מתפצל וזורם, הכל זה כמו תעלות, אבל זה צינורות. אז איך אנחנו פותרים את הבעיה של צינורות? פשוט אומרים, אוקיי, תדעת לבקר, נשים פה מגוף, ופה מגוף, ופה מצפיקה, ופה מגוף, כל פעם אלה, אם נרצח, יש פה בעיה, נסגור, ונבודד את הקטע שנפגע, צינורות הם גופים סגורים, ואפשר עם ברד לפתוח ולסגור, ולבקר את הזרימה. אז זה בעולם של צינורות. עכשיו, תמחקו את הכחולים האלה שציירתי כרגע, ותחשבו עכשיו שזה תעלות. תעלה זו, תעלה זו, עוד תעלה פה, זה, ואני אסבך את הסיפור עוד יותר, יש פה עוד תעלה אחת פה, ועוד תעלה אחת פה שמצטרפת, ופה תעלה לזאת, ותעלה לזאת. אנחנו הרבה תעלות. עכשיו, התעלה זה מובן פתוח, זה מין גוף מלבנים בין בטון, או גוף מאפר וטרפזי, כן, בדרך כלל, וזורמים, כן, פתוחים לטבע, חפורים בקרקע בדרך כלל, רוב התעלות בעולם כאלה. איך אני יודע לגרום למצב שלא תהיה הפרעה בתוך התעלות? למה הדבר? למה זה חשוב? אם נקחו דוגמה עכשיו, אני זורק פה בפנים, בתוך התעלה האחרונה שמחברת, איזה הפרעה, איזה גוף שגורם חוסם את התעלה, או חלק ממנה. אז מה יקרה בתעלה הזאת התחתונה? המים יערמו, המים מעל זה יפריעו. עכשיו, המים פה יכולים לגרום להפרעה בכל התעלות האחורנית, כל התעלות. אז בצינור, מה אני עושה? אני סוגר את המגוף פה. לוקח פה, לוקח צבע אדום פה, סוגר את המגוף פה, ועכשיו אני לוקח את הצינור, מסלקת בפנים את ההפרעה, ונגמר הסיפור. אבל מה עכשיו שתעלה שהיא קשורה במים עד למעלה, בחלק העליון, עד שיורד למטה? אז איך אני גורם שמה שקורה לי פה לא גורם הפרעה במעלה? שלא נניח פה שהמים פה נעצרו קצת, שהמים לא גרמו לפה, שכל המים יציפו את כל התעלות האחרות, שהתעלות תעלנה לגדותיהן. בעצם כתוב כאן, חתך הבקרה מונע מעבר הפרעות במעלה הזרימה, כלומר, אם יש לי פה, ואני עושה חתך בקרה, אז זה בעצם, אין דוגמה, שאני לוקח פה, לוקח גוף, זה חתך הבקרה שלי, וכשאני עושה חתך בקרה, אני מונע הפרעות במורד שיפריעו למעלה. כאילו כל מה שקורה בעצם בחלק התחתי, כאן בחלק התחתי, לא משפיע על מה שקורה למעלה, בכל התעלות. אז אומרים, זה חתך הבקרה. ואיפה מקמים אותו? בנקודות שחשובות לנו, בצמתים, לפני, הנה פה עוד גוף אחד, עוד נקודה למקם תעלה, חתך בקרה. בצמתים של תעלות, שיש כמה תעלות ביחד שמתכנסות, אז אני מקם שם חתך בקרה. כאשר חתך בקרה אמרנו, זה חתך קריטי. טוב, כיוון שסמסטר שעבר נשאלתי, אני לא נפתח את הנושא הזה, ושנשאלתי את זה לסמסטר, אני כבר הכנתי לכם מה שלא מופיע בדף שלכם, לכן נדרש את ההקשבה שלכם. אז בואו נראה מה זה הפרעה בתעלה. אני נכנס לעולם של מכניקת, של הפרעות, של גלים, לכן לא ניכנס לעומק של זה, אני אסביר. אם יש פה נוזל שעומד, ואני לא מתחיל להזרים לו מאחור, דוחף איזה פלטה, אז פתאום מתחיל פה הגובה שהנוזל עולה, בדלטה Y, כן? הוא נע במהירות V, וכל הסיפור הזה מתחיל לנוע בהפרעה בקצב, במהירות של C0. יש פיתוח שלם ארוך מאוד שלוקח את משוואת הטנע, מפתח את זה, ומגיע למסקנה, ופה המסקנה תהיה, שההפרעה הזאת, C0, המהירות של ההפרעה, תלוי ב-G, בקבוע גרביטציה, כפול Y, עומק המים. זה בעצם מהירות ההפרעה.
חיזה הזה תלויה ב-G ב-Y, בשורש הזה. עכשיו, איך זה נראה בעצם? תיקחו עכשיו אבן לתוך בריכה, אתם תראו גלים של האבן, נכון? מתפשטים בצורה רדיאלית, במהירות של C, המהירות C אמרנו ששווה ל-G, Y, שורש הזה. זה המהירות, אם הבריכה עמוקה, אז המהירות תגדל יותר, לפי שורש העומק שלנו, שורש Y. עכשיו, אנחנו הגדלנו את מספר פרוד, בתעלה מלבנית, כ-V, מהירות הזרימה בתוך התעלה, חלקי GY שורש, GH, מה שאמרנו, כן? עכשיו, אנחנו מגלים שבעצם, במקום GY יכול להיות תוך C, את מהירות ההפרעה, התפשטות גל ההפרעה, שזה נקרא C. אז F root שווה בעצם V חלקי C. עכשיו בואו נדבר על זרימה על-קריטית. זרימה על-קריטית תקדמו, שהמיעוט היא מאוד מאוד גדולה, כי פרוט גדול מאחד, אז V גדול מ-C. אז אם באה מהירות מפה של התעלה, ופה בנקודה הזאת זה הפרעה, העיגול הזה, נפלה פה אבן, אז ההפרעה היא תלך רק קדימה. למה רק קדימה? כי פה V גדול מ-C, אם תלך אחורה, ה-V גדול מ-C, לכן הוא כבר, היא לא תשפיע אחורה, תשפיע רק קדימה. וכאן המהירות תהיה V פלוס C. אז בשני המקרים, היא תהיה קדימה, ימינה. פה V פחות C, ופה V ועוד C. לכן נראה, ההפרעה תתקדם בצורת גלים, גל הולך וגדל, כמו שראינו פה, אבל מה? עם המהירות של הזורם. אז זה בזרימה על-קריטית, הוא הולך קדימה. אתם רואים, אז ככה, אז ה-C הזה, הנקודה הזאת הכחולה פה, היא גם ימינה וגם שמאלה, אבל שמאלה היא נבלמת על ידי המהירות. מה קורה בזרימה תת-קריטית? בזרימה תת-קריטית יודעים ש-V הוא קטן משורש GH, GY במקרה הזה. עכשיו הוא מתפשט לשני הכיוונים, גם ימינה וגם שמאלה. מכיוון ש-V קטן מ-C, אתם רואים שקדימה הוא משפיע כמובן, כי V ו-C מצטרפים. אבל גם אחורה, מכיוון ש-C גדול מ-V, כמו שאתם רואים פה, אז הוא משפיע גם אחורה קצת, או לא קצת, תלוי מה הגודל, כי הוא משפיע, אבל הוא משפיע אחורה. זאת אומרת, בזרימה תת-קריטית, שזה רוב הזרימות בטבע, בתעלות, הן לא זרימות על-קריטיות, כן? יש השפעה של ההפרעה לזרימה, גם במורד וגם במעלה. אוקיי, הבעיה שבמעלה. עכשיו, אם נסכם את זה, בזרימה על-קריטית, זו התמונה למטה ימנית, אתם רואים פה הפרעה, מכיוון שההפרעה היא משפיעה רק במורה, אתם רואים, היא הולכת וגדלה, אז קבלים את התמונה הזו, הנה גלי הפרעה, קצת פונים, הולכים ימינה. אם ניקח את הזרימה התת-קריטית, שזה החלק השלישי פה, השמאלי, אתם רואים כמו שהיינו פה למעלה, שאתם רואים שיש פה הפרעה במורה גדולה, וגם במעלה היא משפיעה, היא מפריעה. מה שההפרעה שנעשתה בנקודה הזאת משפיעה גם במעלה. אם נעבור לזרימה קריטית, V שווה בדיוק שורש GY, D או Y, במקרה זה זה D, כן? אז בעצם נקרא בנקודה הזאת שהיא משפיעה רק ימינה, רק ימינה. זאת אומרת, המסקנה היא שאם אני לוקח תעלה, וחשוב לי שמה שקורה, שלא, מה שיקרה אחר כך לא ישפיע עליה במעלה, אז אני מביא בחתך בקרה, מה שנקרא חתך קריטי, ואז אני יודע שאם יש הפרעה, היא משפיעה רק קדימה, רק קדימה, ולא אחורה. אז בעצם, חתך הבקרה הוא בעצם מנגנון הבקרה שלי, שייתן לי את המצב שכל מה שקורה לי בתוך התעלה שלה, אחרי תעת הבקרה שלי, כן, ישפיע קדימה ולא אחורה. כי כל פעם שמגיע לחתך בקרה, אתם רואים פה, הוא משפיע רק קדימה, לא משפיע אחורה, אחורה לא ניזוק. ככה זה מאפשר בעצם לבנות עשרות תעלות ומאות תעלות ומחובות אחת לשנייה, ולא כל הפרעה בתעלה האחרונה תשפיע על כל המאה תעלות אחורה, אלא תשפיע על התעלה הספציפית של הבלבד. ולכן, במצב של צינורות, השתמשנו במגופים לשלוט על הספיקה, על ההפרעות, כולי בקרים, בתעלות שזה מאוד קשה, בונים חתך בקרה, שהוא מבטל את השפעת ההפרעה לכיוון אחורה, לפה שהמים מגיעים.
אלא רק קדימה, מהפרעה קדימה. אז מהפרעה קדימה, באזור הזה, אני מטפל. אני לא בא לטפל. אבל אני לא בא לטפל אחורה, אם זה המון תעלות אחרות. לכן, חתך בקרה, הוא לא סתם אנרגיה קריטית מינימלית, הוא לא סתם גובה קריטי מסוים שנדע אותו בדיוק, ופרוט שווה אחד כזה מספר נחמד, לא. הוא בעצם כלי עבודה ותכנון, שגורם לנו להפריד בין תעלות לתעלות, על ידי שאין השפעה בין תעלה לתעלה. לכן חשיבות. אם ככה, מצאנו בעצם את הסיבה למה עושים חתך בקרה. עכשיו, אם נסתכל רגע אחד, לא נפתח את זה, בתעלה מלבנית תמיד נקבל, כן, שהעומד הקריטי הוא שני שליש מהאנרגיה הקריטית, ושליש הנוסף הולך לעומד מהירותי. בתעלה משולשית, כן, העומד הקריטי, הגובה הקריטי, הוא 80%, 4-5 אנרגיה קריטית, ו-20%, החמישית הנוספת, זה הגובה, המהירות הקריטית, העומד הקריטי, העומד המהירותי. תראה, עוד פעם, גובה קריטי 4-5, העומד המהירותי 5. תעלה טרפזית שהיא בין תעלה מלבנית למשולשית, זה נע בין 2/3 ל-4/5 ינוע. אז תראו סדרי גודל, בחתך קריטי, איך האנרגיה מתחלקת. שליש לגובה, שני שליש לגובה במלבנית ושליש לעומד מהירותי, ובמשולשית 4/5 לגובה והחמישית הולכת לעומד מהירותי. טוב, עכשיו בוא ניקח עכשיו, עד עכשיו דיברנו על אנרגיה, לא התייחסנו ברצינות או כך, לא טיפלנו בה, למה? כי לא היה צורך. כשפיתחנו את משוואת תנה, הגענו משוואת מנינג, שזאת המשוואה המובילה בעולם של תעלות, היא המשוואה שמתוכה מחשבים, מתכננים ומחשבים תעלות. אז לא הצטרכנו שום אנרגיה, למה? כי אמרנו בהתחלה שבעצם כל ההפסדים בתעלות, באחת האנרגיה, זה הולכים עם השיפור, עם הדלטה זט. הדלטה זט וההפסדים מתקזזים אחד לשני, וזה נגמר הסיפור, לא צריך עם האנרגיה. וכיוון שאמרנו שבתעלה רוצים שהחתך יהיה קבוע, שחתך הזרימה לא ישתנה כל הזמן לאורך התעלה, זאת אומרת, מגדיר שהגובה יהיה קבוע, לכן בעצם הזרימה אז תהיה, קראנו לזה בשיעור הראשון בזרימה, זרימה קצובה. זרימה קצובה, אין שינוי לאורך הזרימה, כי החתך הוא קבוע, לכן הגובה הוא קבוע. והמהירות כמובן תהיה קבועה בכל נקודה ונקודה, אותו V בכל חתך, וכך התחלנו את השיעור הראשון. אבל יש מצבים, והם קוראים, כשאתם לוקחים תעלה ומחברים תעלה אחרת, ואתם משנים את החתך שלה, מרוחב 4 מטר לרוחב 2 מטר, תעלה מישורית פתאום היא עולה לזה מדרגה, אז החתך משתנה. אז אם החתך משתנה, הזרימה נהפכת מיד ללא קצובה. כלומר, המהירות שהייתה בתעלה הראשונה, היא לא תודה בתעלה השנייה, בשינוי שעשיתם. אז אם העומק משתנה, הזמנות משתנה, ולכן בעצם דבר, אתם לא פותרים רק את משוואת מנינג. משוואת מנינג דנה במהירות קצובה. אנחנו צריכים עוד משוואה לעזרה, ואז נעזרים במשוואת האנרגיה או משוואת ברנול לפתור את השאלה הזאת. ולכן במצב שאנחנו מחשבים תעלות בחתך משתנה, החתך יכול להשתנות ברוחב, תעלה מלבנית ברוחב בי שאני מקטין את הרוחב או מגדיל את הרוחב, או תעלה שיש לה חתך אנכי במקום גובה של פתאום תעלה של גובה שחפרתי מתי, עכשיו פתאום אני שם מדרגה והחתך הוא חצי מטר. אז גם פה משתנה. לכן המהירות שם בחיבור בין שתי התעלות, כמובן זה לא זרימה קצובה, יותר חשוב, בחיבור ביניהם, אנחנו לא עוסקים במשוואת מנינג, כי משוואת מנינג דנה בזרימה לאורך תוואי מסוים של תעלה, יש לו I או J, יש לו שיפוע, בתעלה יש שיפוע. אם אני נמצא בנקודה חיבור בין שתי תעלות, אין שם שיפוע, זה משהו מקומי. לכן שם משוואת מנינג בכלל לא חלה, כי זה כאילו הפרעה מקומית שאתה מחבר שתי תעלות. ברור שהתעלה עד שהיא מגיעה לפי מנינג, והתעלה מאותו רגע שמתחברת הולכת קדימה גם היא לפי מנינג, אבל בחיבור זה סיפור אחר, ואין שם מנינג.
לכן צריכים משהו אחר לפתור. ככה בוא נדבר עכשיו על התעלות שאנחנו מחברים אותן ביניהן. נדבר על שתי תעלות בחתך, שתי סוגי תעלות בחתך משתנה, אבל החלק הראשון שנדון בו עכשיו זה תעלות שאני משנה להן את הרוחב של התעלה. במקרה הזה אני עושה להן היצרות. תסתכלו לתמונה מצד שמאל, תכף אני אגדיל לכם אותה. תעלה שזורמת בגובה אצ' אחד, ואז פתאום מגיע למקום שאני מצר, והרוחב הוא בי אחד, למה אתם רואים פה, ואז אני מקטין את התעלה לבי שתיים, ואז אחר כך התעלה חוזר את אותו מצב של בי אחד. זה המקרה, בואו נראה איך זה נראה, הנה פה בהגדלה, אתם רואים, הנה התעלה הייתה בגובה, בחתך מבט על, אתם רואים את זה בי אחד זה הרוחב, שהתעלה מלמינית, היא הלכה ונהייתה צרה יותר, נהייתה בי שתיים, יותר צרה, ואז חזרה למצבה הקודם לבי אחד. אז הגובה היה פה, בחתך בבי אחד, היה גובה מים היה אצ' אחד, כן? פה, בנקודה שתיים, קיבלנו גובה אחר, אצ' שתיים, ואנחנו שואלים מהו הגובה שם. עכשיו, בואו נדבר עכשיו לאנרגיה. עכשיו דיברנו שפת האנרגיה, בואו נראה מה המצב באנרגיה. הקרקע, בנקודה 1 ונקודה 2, אתם רואים, זה אותו מישור, אותו גובה. לכן יכול להגיד שהאנרגיה הסגולית ב-1 ו-2 שוות, נכון? אנרגיה הסגולית, להזכיר לכם, זה H1 ועוד V1 בריבוע לשני G. ואנרגיה בחתך 2 זה H2 ועוד V2 בריבוע לשני G. מכיוון שהגובה אותו גובה, אין פה שום מימד של Z, לכן אפסילון 1 שווה אפסילון 2, כלומר אנרגיה סגולית 1 שווה 2, כן? עכשיו אנחנו הוכחנו בשיעור שעבר שהעומק הקריטי, הגובה הקריטי מוגדר כ-Q קטן, כאשר Q קטן זה ספיקה עצמה Q גדולה, חלקי הרוחב של התעלה, B, כן? אז עכשיו שמה שאני עושה כרגע, וה-H קריטי יהיה Q קטן בריבוע ל-G שורש שלישי. כששימו לב מה קורה כאשר אני עובר בין Q מחתך 1 לחתך 2, מכת התמונה הגדולה. כשאני קובע מחתך 1 לחתך 2, מה קורה לספיקה הסגולית, הספיקה Q קטנה, שזה Q חלקי B, איך יותר גדול, ב-B1 או ב-B2? ב-2. ב-2 יותר גדולה, למה? כי הגדרנו ש-Q חלקי B, אם B2 יותר קטן, אז Q קטן יגדל, לכן Q2 יהיה גדול מ-Q1. עכשיו, אם ככה בעצם, העומק הקריטי, כן? ככה העומק הקריטי ב-2, כן, יהיה גדול מהעומק הקריטי 1, כי אתם רואים, H קריטי תלוי ב-Q. אם Q יותר גדול ב-2, כמובן גם העומק הקריטי שהוא יותר גדול. עכשיו בואו נראה טיפה, נעבור לגרפים, נבין אותם ואז נכניס אותם משוואה. המצב הראשון, H1, זה מצב שהתעלה זרמה במרחק קילומטרים בגובה H1 במהירות V1. עכשיו אני רוצה לצייר אותה על העקום של אנרגיה מול גובה. אני לוקח את החיצים פה, מסמן אותם באדום. פה אנרגיה שלנו. רואים פה E, וכאן יהיה הגובה, גובה המים H. עכשיו אני אומר לכם משהו אחד. אני הייתי בהתחלה, כן, בנקודה, שימו לב, אני אמצא עכשיו, יש פה עקומים, שלושה עקומים. העקום התחתון הוא העקום שמתאר את האנרגיה כפונקציה של הגובה. למדנו את זה רק בשיעור הקודם, ה-E היה למטה וה-H היה למעלה. ואותו דבר, אתם רואים פה, פה אנרגיה מינימלית, פה אנרגיה הנקודה הזאת, נזכיר לכם מה זה אנרגיה מינימלית, אני אראה לכם, יש פה אנרגיה מינימלית, שזה אנרגיה קריטית, נכון? זוכרים? אחר כך פה היא עולה. כן? הקו הזה מתאר את הקווים שווי אנרגיה קריטית המינימלית, אלה חתכי הבקרה שלנו, כן? אז שימו לב, הקו התחתון כאן, הוא קו של Q קטן מסוים, לא Q גדול, Q קטן, אתם רואים פה Q. זה עבור חתך B1, אתם רואים B1, יש לו פה Q1. זה החתך של Q.
עכשיו, ב-B2, מה קרה ל-B2? ה-Q2 גדל, כי B קטן, אז Q קטן גדל, לכן Q2 זה בעבור B2, קיבלתם פה Q2, הקו השני. אתם רוצים, יש פה גם Q3 אפילו, בסדר? תכף נדבר עליו. אתם רואים, ככל שאני מקטין את B, אני רואה שהעקום עולה למעלה יותר, כן? זה האופיין שלו. עכשיו בואו נראה מה קרה במקרה של אחד. במקרה של אחד האנרגיה הייתה אפסילון אחד או E1. ניקח איזה קו ירוק פה להעביר את E1. אתם רואים, הנה קו האנרגיה שלי, אתם רואים פה, הנה זה קו האנרגיה שלי. עכשיו שימו לב, הוא חתך, כן? הוא חתך את הגרף התחתון. אני אסמן אותו בצבע אחר, שנהיה ברור מה אנחנו חותכים. ניקח צבע חום כזה, הנה הקו הזה, זה קו, הקו החום הזה, מתאר לנו את העקום, כן, של H1, של עבור Q1, כן? Q1, הנה העקום שלו. הוא חתך בשתי נקודות שאני מדגיש אותן, הוא חתך כאן, אתם רואים? נקודה חומה, וחתך כאן, בנקודה החומה, שתי נקודות חומות. כלומר, הוא נתן לי שני גבעים, H1 למטה, ו-H1 פה, שני H1, אחד שמאל, אחד ימינה. עכשיו, מה ההבדל בין ה-H1 משמאל לימין? מישהו יכול להגיד לי? עבור אותה אנרגיה, קיבלתי שני גבעים, הרי אמרנו קודם שהגובה הנמוך, איזה זרימה הזאתי? איזה זרימה שהגובה הוא נמוך? המיעוט הגדולה היא, הזרימה היא, איך? על קריטית. על קריט, לכן H1 מצד שמאל זה הגובה, כן? בזרימה העל קריטית. מצד ימין יותר גדול זה הזרימה השקטה, שהגובה גדול והמהירות קטנה, H1 פה מתאר את הגובה השני בחתך, בזרימה התת-קריטית. עכשיו אני לא יודע איפה אני נמצא, האם אני בזרימה על-קריטית או התת-קריטית, אני יודע שאם יש לי אנרגיה, E1 כלשהי, בנקודה 1, אני יכול לקבל שני גבעים אפשריים, גובה אחד על-קריטי וגובה שני תת-קריטי. עכשיו בואו נתקרב, עוד לא החלטנו מה עושים, כן? עוד לא החלטנו. עכשיו בואו נתקרב ל-B2. ב-B2 עכשיו מה קרה? Q קטן גדל, הוא נהיה Q2. יותר גדול, לכן הנה הגרף שלו. הגרף שלו תפוס צבע, נתן לו צבע, צבע כחול. הנה, אני נותן לכם את הקו החול, תוריד לקו הכחול הזה. מתארת Q2. הנה Q2 הוא הכחול, ו-Q1 זה החום. עכשיו שימו לב מה קרה. עכשיו, Q2, אמרנו שהאנרגיה בין 1 ל-2 היא אותה אנרגיה, נכון? לכן הוא חתך באותו קו אנרגיה, אבל שימו לב איפה הוא חתך, נדגיש את זה בצבע כחול, הוא חתך כאן, כחול, ופה כחול. שימו לב, פה הוא טיפה ימינה, מהנקודה החומה, ופה הוא טיפה שמאלה. אתם רואים פה יש H2 למטה, הנה, מסובן בכחול. עכשיו יש לנו פה H2, ופה יש לי גם פה H2, אתם רואים? H2 ו-H2, וזה H1 ו-H1. זאת אומרת, המעבר שלי מתעלה בזרימה רגילה של תעלה שהגובה H1, כן, בספיקה מסוים לחתך את B1, שעברתי לחתך B2, עד Q2 גדל, מה שמופיע פה, לכן קיבלתי בעצם שבמקרה למטה, פה בצד שמאל, H2 היה גדול מ-H1, וכאן H2 היה קטן מ-H1. עכשיו אמרנו, פה זה האזור מצד שמאל, אני אקח צבע עכשיו, אסמן מה שסימנו קודם, בצבע אדום את הזרימה העל-קריטית, כל האזור הזה מפה עד לפה, זאת זרימה העל-קריטית. ואילו הצבע הירוק שהשתמשנו בו, מפה עד לכאן,
היה זרימה התת-קריטית. עכשיו, מה קרה פה? קיבלנו בעצם שתי חיתוכים. אם פה, אם אני עכשיו זרמתי בתעלה אחת, בזרימה שהיא זרימה על-קריטית, כן? השאלה, לפני זה, השאלה אחרת. אם פני המים אצ' אחד, אתם באים עכשיו לעצירות, למה אתם מצפים מפני המים? מה יקרה להם? אתם לוקחים תעלה, מצרים אותה. מה יקרה למים, פני המים? יעלו, ירדו, שרו קבועים. כן. רבותיי, הם יעלו? יעלו. התחושה היא טבעית, מה שכולם אומרים, המים יעלו. אתה לוחץ קצת, המים עולים, כן למקום לעבור. התשובה באמת היא לא כך. התשובה כזאת, אם אני הייתי עכשיו, כן, בחתך, שימו לב, בזרימה שהיא על-קריטית, כלומר שהזרימה היא מהירה מאוד, כן, מהירות גדולה מאוד, זה משמצד שמאל של, של הגרף, מה שמופיע בצבע אדום, כן, אז מה שיקרה באמת, מעבר מ-H1 ל-H2, נקבל עלייה, ולכן נסמן את זה בציור כאן בצבע אדום. אני בצבע צבעים פה לא חשוב, זה צבע אדום, אתם מקבלים עלייה, אתם רואים? אני אקבל גבעה, כלומר המים בגובה עת שאחד הם נמוכים, ואז הם מגיעים לפה עולים משערמות של מים, ואז הם ממשיכים לזרום רגיל. אבל אם הזרימה היא תהיה בזרימה תת-קרית, כלומר גובה המים גבוה, ואני אמצא בעת שאחד, אז פני המים בחתך שתיים, מה יקרה להם? הם ירדו, אתם רואים? עת שתיים מצד שמאל. אז מה נקבל? נקבל את הקו הירוק הזה, שפני המים ירדו. זאת אומרת, כאשר פרוט קטן אחד, הצבע הזה יהיה ירוק. לא אדום, ירוק, ואז נקבל את הקו התחתון. כלומר, עבור זרימה טבעית או זרימה תת-קריטית, נקבל לשפילה, ירידה של פני המים בחתך בי שתיים. ואם הזרימה תהיה על-קריטית, נקבל גבעה, עלייה של המים, וזה כאשר פרוט גדול מאחד. תביני עכשיו את התופעה של קבין, בגרף ראינו את זה פה, שאנחנו עוברים מחתך ב-Q1 ל-Q2, שבזרימה על-קריטית יש עלייה, ובתת-קריטית יש ירידה. עכשיו, אם אני ארצה עכשיו, אני אקטין את B2 עוד, אני אגיע למצב כזה שאני בעצם אגיע למצב של חתך שלוש, שבעצם נמצא יותר למעלה. ושימו לב, בחתך שלוש, כן, יש רק נקודת חיתוך אחת, לא שתיים. איזה חתך זה יהיה? איך נקרא לנקודה הזאת? אבי שנצמק אותו. זה בעצם יהיה חתך הבקרה. הנה דרך איך עושים חתך בקרה. מקטינים את B עד שמגיעים לגרף השלישי Q3, שבו בעצם נותן לכם את האנרגיה המינימלית, שהיא האנרגיה הקריטית. ופה קיבלנו חתך בקרה. זאת אומרת, שינוי רוחב התעלה, כן, מ-B1 ל-B2 ל-B3, גורם לנו כל פעם שהגרף יעלה למעלה, כי Q הקטן הולך ועולה, עד שנגיע למצב שבו נגיע לערך המינימלי של האנרגיה, שנותן פתרון אחד בלבד. אוקיי, זה ראינו עכשיו בצורה גרפית. בואו נראה מתמטית מה אז קורה. תקלו רגע למשוואה עכשיו. אמרנו שבנקודה 1 ו-2 אותה אנרגיה, ואני כותב כאן במשוואה, אפסילון 1 שווה אפסילון 2, כלומר, אותה אנרגיה, למה? כי הגובה אותו גובה, אמרנו, הלחץ, הגובה של הלחץ, כאילו, זה גובה ומרומת מהירותי, ואין הבדל ביניהם, אין הפסידים, לכן אותה אנרגיה תהיה. כלומר, עומד הגובה פלוס עומד המהירותי יהיה שווה בשניהם, הסכום שלהם. לכן אני כותב, אפסילון 1 שווה אפסילון 2 שווה נקרא לדעות E גדולה, אנרגיה, כן? ואז אני אומר כך, שווה למה? לשני איברים, H ועוד Q בריבוע, חקי בריבוע לשני G, זה V בריבוע לשני G. אני כותב H1 ועוד Q בריבוע, לשני G במקום B, במקום A בריבוע, אני כותב תתלה מלבנית, שזה B כפול H. זה B כפול H בריבוע, זה B בריבוע כפול H בריבוע.
עשינו, אז אני יודע את זה עכשיו. עשינו לב עכשיו בנקודה 2, בנקודה 2 שווה כמובן גם כן ל-H2 ועוד Q2 לשני G, B2 בריבוע, H2 בריבוע. מה אני יודע? אני יודע את H1, זה נתון לי בשאלה, תמיד. אני יודע גם את הספיקה, אז ודאי שאני את הספיקה. אז גם פה וגם פה את הספיקה. אני יודע גם את B1, כמובן את הנתונים בתעלה מספר 1, אני יודע גם את H1. מה אני לא יודע אם ככה? את B2 אני יודע למה, כי אני תכננתי את B2. אז מה הנעלם שלי? הנעלם שלי מופיע בצבע אדום, זה יהיה כמובן H2. זה הנעלם שלי. בעצם, בינתן לי H1, B1, הוא נתון לי, ובתכנון שתכננתי B2, אני יכול לחשב את H2. שתשימו לב מה אני מחשב, כתוב פה E שווה H2 ועוד ביטוי חלקי H2 בריבוע. המשוואה הזאת היא באיזה סדר היא? תשימו לב, E שווה H2 ועוד Q חלקי H2 בריבוע. לא שומע. שלישי, שלישי. שלישית. אם כך אני כותב, אני מכפיל הכל ב-H, מה שמופיע במחנה, קיבלתי E כפול הביטוי הזה H2 בריבוע, פלוס H2 כפול זה H בשלישית, פלוס ביטוי כמובן חסר H, מספר. לכן נקבל H2 בשלישית, מינוס אפסילון כפול H2, E, ועוד Q2 ל-G, שני G B2 בריבוע שווה ל-0. אם כך יש לי משוואה מסדר שלישי. כמה שורשים של המשוואה הזאת? שלושה שורשים, כמו לכל משוואה בסדר שלישי, שלושה שורשים. אז קודם כל, יש פתרון לך תמיד שהוא יהיה שלילי. הפתרון השלילי הוא מתמטי נכון, פיזיקלי, אין לו שום עניין. נשאר עם שני פתרונות. הפתרון הנמוך יראה לנו איזה זרימה, מתי הזרימה היא נמוכה? על קריטית. על קריטית. הפתרון, עם הערך הגבוה, אתם את הזרימה... על קריטית. על קריטית. כלומר, סליחה, העל קריטית ייתן לנו את הגובה הנמוך, מהירות גבוהה, המהירות הגבוהה ייתן לנו כמובן את הזרימה התת-קריטית, שזה מהירות נמוכה. המילה תת ועל מתייחסים למהירות, לכן על קריטית מהירות גדולה, ואז נגזר עומק קטן. התת קריטי זה מהירות קטנה, ואז נגזר גובה גדול. לכן קיבלנו בעצם, שאנו פותרים את המשוואה הזאת, הפתרון שאנחנו מקבלים, זה בעצם פתרון של המשוואה הזאת שמופיעה למטה, שכל פתרון נותן לי בעצם לשני מצבים, מצב אחד שהוא על קריטי, ומצב שני שהוא תת קריטי. טוב, איך נדע מה לבחור? זה לא קשה. אם הזרימה לפני התעלה הזאת על B2, B1, הייתה זרימה תת-קריטית, אם הזרימה פה ב-H1 הייתה, אני כותב עכשיו פה, אם פרוד היה תת-קריטי, כלומר קטן מאחד, אז הנוזל ילך ככה, וירד למטה, וימשיך ככה. כן, זה פרוד קטן באחד, ובעצם אנחנו בוחרים אז את ה-H הגדול, נכון? שמצאנו שתי משוואות, פתרונות חיובים, אחד H גדול, אחד H יותר קטן. אז ברור ש-H הגדול הולך למספר פרוד קטן באחד, אבל אם הזרימה הייתה, מדדנו פה ופרוד היה גדול באחד, כלומר עומק קטן, במהירות גדולה, אז ברור שהצורה תהיה עלייה, פרוד גדול מאחד, ואז העת שנמצא שם, נבחר, הוא העת שקטן. העת שקטן הולך עם פרוד גדול, והעת שגדול הולך עם הפרוד הקטן. אז בעצם, הפתרון של המשוואה נתן את שני הפתרונות, כי עבור E, אותו E, נקבל שני פתרונות. הנה פתרון אחד פה, ופתרון שני פה. איך נבחר? נדע מה היה קודם, אם קודם פרוד היה קטן ב-1, בחתך ב-B1, אני אבחר את החלק השמאלי. אם נגלה שפה את הזרימה שקטה ופרוד, סליחה, ופרוד קטן מ-1, אז כמובן ילך לצד הימני, שפה פרוד גדול מ-1, נבחר את הערך הגדול, אז זה ככה בוחרים את הפתרון.
בעצם מצאנו עכשיו דרך לעבור מחתך אחד לשני, גם לדעת מה לבחור, איזה גובה, כן? שימו לב, שעבור כל חתך, בין שאתם תרצו, כל חתך וחתך שתבחרו, תמיד בשפת האנגיה מתקיימת, ש-E או אפסילון שווה לגובה, פלוס עומד המהירותי באותו חתך. הם תמיד שווים, לא משתנים, גם אם זה לא דווקא חתך, אם חתך אחר, B3 כלשהו, ואותה המשוואה מתקיימת. כן, שאלות לגבי אבותיי שינו לא חוותה עלה. והבנתם עכשיו גם כן, הדבר הבא, שאמרתי כבר קודם, שאם אני רוצה עכשיו להקטין את התעלה לבי, בי יותר קטן, לבי שלוש, לקבל את הקו הסגול הזה פה, אני אגיע למטח של חתך קריטי. כלומר, אני יכול להגיע מתעלה מסוים לרוחב בי אחד, לרוחב בי שתיים כזה, שייתן לי, רוחב כזה שייתן לי מצב שאני אנרגיה שמה, היא תהיה מינימלית, שבו עבור קיו הקטן שמה, נקבל את החתך הקריטי. על ידי שאני מצמצם עד שאני מגיע לנקודה הזאת. אז בעצם בשיטה הזאת אני יכול להגיע בתעלה לחתך קריטי, שהוא חתך בקרה, שדיברנו ארוכות עכשיו, למה הוא חשוב כל כך. לכן מצאנו דרך איך להגיע לחתך בקרה, ומה ההשפעה של שינוי רוחב התעלה, שיכול מצד אחד לגרום לירידת פני מים כאשר החתך, הזרימה היא זרימה תת-קריטית, או לעליית פני המים, כאשר הזרימה היא על-קריטית. לכן, בשני מצבים שתלויים, באיזה מצב היינו קודם, בעת שחד, באחד. אם זה מצב קריטי, על-קריטי, אז תהיה פה עלייה, אם זה מצב תת-קריטי, תהיה פה ירידה, שפילה של מים. כן, שאלות. אני, אפשר שאלה לגבי הגובה? כן. אמרת שאם זה תת קריטי, אז המים ירדו, נכון? נכון. אז למה אני בוחרת מהמשוואה את הפתרון הגדול? צריכה את הקטן. בוא נתככה. אני מדבר על תת קריטי, נכון? את שואלת על תת קריטי, נכון? כן, לא משנה גם. אוקיי, בוא ניקח תת קריטי. גובה המים... נניח פה בתת קריט, אני צריך, אתה יודע מה, צריך עוד ציור אחד שיעזור להבין, זה עוד יותר טוב. אני אסמן את הזרימה הקריטית בירוק, באדום, כמו שמצויר פה, התת קריטית באדום, הנה הזרימה התת קריטית באדום, בואו נסמן אותה עכשיו פה בקו. הנה הזרימה התת קריטית הולכת ככה, נכון? עכשיו לוקח, ועכשיו היא יותר שפילה, נכון? עכשיו היא ממשיכה ישר, בסדר? זה הזרימה תת-קריטית. עכשיו, בוא נקרא, עכשיו, שיהיה הבנה יותר טובה, נעשה ציוד בממדים נכונים, אני אקח את הצבע הירוק, ונעשה את הזרימה על-קריטית. הגובה שלה מכתחיל הוא נמוך, נכון? כן. מסכימים? כי זרימה תת-קריטית בגובה יותר גדול של על-קריטית. עכשיו, כשמגיע לאזור של פה, של היצרות, אז יש פה עלייה, נכון? עלייה, ירידה, ואז חוזר חזר לקו כזה. אז הייתם מה קיבלנו פה? היה מים בגובה, בזרימה תת-קריטית בצבע אדום, היו מים בגובה עת שחד, כן? המים ירדו שפילה וחזרו לאותו גובה עת שחד, אחרי החתך שחזרנו ב-B1. אם הזרימה הייתה על-קריטית, היינו בגובה כמובן בהתחלה נמוך יותר, פה הירוק הזה. הייתה פה גבעה, וחוזרים אותו גובה. אתם רואים פה, מתחילים מגובה גדול, כי זה זרימה תת-קריטית, יורדים ועולים. כאן מתחילים בגובה נמוך יותר, עולים וחוזרים אותו גובה. זאת אומרת, במצב קריטי יש ירידה יחסית, לגובה הקודם, ובעל קריטי יש עלייה יחסית לגובה שהיה קודם. ברור אבל שהגובה התת-קריטי, האדום, הוא יהיה גבוה מעל קריטי. הנה, בגרף פה אתם רואים, פה עת שחד אתם רואים, זה האזור העל-קריטי, התת-קריטי, ופה זה האזור העל-קריטי. אז הגבהים פה אתם רואים פה בצד שמאל נמוכים אשר פה. לכן האדום תמיד יהיה גבוה מהירוק. זה שהצורה פה תהיה בקעה ופה תהיה גבעה, זה כן. ותמיד יהיה ככה. בזרימה על קריטית תקבל גבעה,
בזרימה תת-קרית מתקבלת בקעה. זה שיר, נכון שאלת? שיר? כן, שיר. כן, שיר. הסברתי את עצמי? כן, הבנתי. אז זה אומר שבעצם באותו חתך אין מצב שתת-קריטית ועל-קריטית, ה-H1 שלהם יהיה שווה. לא, הם בהגדרה רחוקים אחד מהשני, את רואה? כל כך רחוקים שמפריד ביניהם את הקו המלוכסן הזה, שזה בעצם הקו הקריטי. זה הגבול. כל מה של צד ימין זה זרימה תת-קריטית. גבעים גדולים יותר, גבעים גדולים יותר. את תקחי, כל האנרגיה שאתה רוצה, לא אנרגיה, תקחי אנרגיה אחרת, תיקח עוד קו אדום אחר, הנה אנרגיה אחרת, קח סתם אנרגיה מבגובה, אז הנה. אז מה את רואה כרגע? את רואה? הנה, אם זאת האנרגיה שלנו, זה הקו שלנו, הוא חתך פה וחתך פה, כן? אז האנרגיה יצאה לי פה בעצם, גובה H2 פה, וגובה H2 פה, הם רחוקים אחד מהשני עדיין, זה מאוד ברור. ביניהם יש את הקו הירוק, זה הגובה הקריטי. זה הגובה, תמיד הגובה העל-קריטי, כן, יותר נמוך בגובה הקריטי, והתת-קריטי יהיה גם יותר גבוה מהגובה הקריטי, שהוא בנקודה ירוקה פה באמצע. אז תמיד, תמיד הגובה, התת-קריטי יהיה גבוה מעל-קריטי, אתה הולך ככה, תת-קריטי גבוה מהקריטי, גבוה מהעל-קריטי. הכי גבוה זה תת-קריטי, הכי נמוך זה על-קריטי. שלא נתבלבל, המהירות הכי גבוהה זה המהירות העל-קריטית, נכון? המהירות. העל והתת מתייחס למהירות. מהירות גבוהה זה על-קריטית, נכון? בגלל שהמהירות היא גבוהה, אז הגובה הוא קטן. הנה, המהירות גבוהה בירוק פה, אז הגובה הוא קטן. בתת-קריטית המהירות היא נמוכה. המהירות נמוכה אומרת שהגובה הוא גדול, הקו האדום, לכן הגובה יותר גדול, ואכן יש פה שפילה. יש פה שפילה מה שהוכחנו כרגע, ופה יש עלייה, יש פה גבעה. לכן הגבעים בבירור יותר גבוהים. התת קריטי הרבה יותר גבוה מאשר על קריטי. רואים את זה בגרף, בציור, וגם במשוואה. כן, שאלות נוספות? טוב, אז הבנו באותה פעם ראשונה איך אנחנו עוברים מחתך אחד לשני, האנרגיה נשמרה פה, אבל מצאנו גבעים שונים. לכל אופי זרימה יש את צורת האופי שלה, את צורת האופיין שלה נקרא לה. עכשיו נעבור לאפשרות השנייה, אפשרות השנייה שאמרנו, שמה קורה עכשיו אם אני זורם בגובה Y1, במהירות V1, הנה פני המים בזה, ואני עכשיו שמתי איזה באמפ, מדרגה אני קורא לה, כן, מדרגה, ואז פתאום אני רואה שפני המים, שימו לב פה כזאת התשובה אפילו, עליתי מדרגה, אתם רואים, מדרגה עלתה פה בגובה דלטה H, כן? מדרגה, אופ, המים עלו, עכשיו המים פה, שימו לב, אם הזרימה היא תת-קריטית, אתם רואים תת-קריטית, קיבלנו שיש פה שפילה, אבל אם הזרימה היא על-קריטית, נצבע אותה בצבע אדום, אני אקבל פה עלייה, כמו שאמרנו קודם, בתת קריטית זה יורד, בעל קריטית זה עולה. אוקיי, עכשיו, זה ראינו עכשיו סתם בציור. עוד לא הסברנו כלום. עכשיו בואו נראה מה קורה בחת האנרגיה, זה קצת שונה מה שהיה קודם. אני אקח צבע, את הצבע האדום, לספר את קו האנרגיה קודם. אנחנו התחלנו בקו האנרגיה 1. יש לי אנרגיה E1, אתם רואים פה בחתך 1, זה האנרגיה שיש לי. הנה הגודל שלה, אתם רואים מפה, הנה איך פה מופיע למטה, E1 כלשהו, בסדר? זה העקום של E כפונקציה של Y, מורי הפעם הוא, כמו שקודם, ה-Y וה-E ככה, מה שדיברנו בשיעור קודם, עכשיו מה שאני עושה, הנוזל שלי עולה קומה, עולה דלטה H, נכון? אז אם עולה דלטה H, אני משלם, מהאנרגיה שיש לי דלטה H, נכון? אז כמה נשאר לי לנוזל שזורם פה? אותה אנרגיה שיש לי פה E1 פחות דלטה H, כי עליתי. לכן מה שאני עושה, שימו לב לקו האנרגיה שלי, אתם רואים פה דלטה H, הנה קו האנרגיה החדש שלי. עובר מפה עכשיו. עכשיו אני בנקודה 2, בחתך 2. למה? מה קרה עכשיו? בדרך אני שילמתי דלטה H.
הדלטה אצ' הזה, אני שילמתי, עליתי מפה לפה, היה לי אנרגיה מסוימת, Y1 ועוד V1 בריבוע לשני G. באתי לפה, טיפסתי קודם כל את המדרגה, אז שילמתי עליה, דלטה אצ' בגובה. מה נשאר לי? כל מה שהיה לי E1, פחות הדלטה אצ' זה E2. כלומר, עכשיו יש לי פחות אנרגיה, מה שהיה לי קודם. הזרימה של הנוזל היא לא אותה אנרגיה, כי לנוזל יש פחות אנרגיה שהוא על המדרגה עכשיו. אז אם ככה, בואו נראה עכשיו איך אנחנו מוצאים באותה צורה מה קורה כאשר אנחנו משנים את החתך על הפעם ששינינו את הרום של הקרקעית, הגובה שלה. גובה הקרקעית השתנה ואנחנו נקבל תשובה אחרת. אז בואו נראה את הציור קודם כל ואחר כך נבוא למשוואה. הנה פני המים, H1. אני לא יודע אם המצב, אם הזרימה היא על קריטי או תת קריטי. נדבר על זה בהמשך. שימו לב, המבט על, על החתך לא משתנה, B קבוע. B קבוע, זאת אומרת, שאם Q גדול קבוע, גם Q קטן שווה. למה? כי Q קטן שווה Q גדול חלקי B, וגם B קבוע, אז הכל בסדר. אז אני בא לפה עכשיו ומסתכל, אני רואה, אוקיי, עכשיו, אני עולה פה מדרגה, יש לי פה שתיים. אז גם פה אני עומד את הטענה הבאה. כאשר אני נמצא במצב האדום, האדום זה פוט קטן מאחד כמו שמצויר פה, נוקח את הקו הזה, אז בעצם המים בגובה תת-קריטי, בזרימה תת-קריטית, המים יעשו ככה, כמו שהמקרה הקודם. פוט שווה קטן מאחד, המים יהיו בשבילה, יחזרו לגובה המקורי שהיה באחד. זה הצבע האדום. זה המצב התת-קריטי, כן? מה קורה במצב העל-קריטי? שהמהירות גדולה, על מהירות גדולה, והגובה כמובן קטן. אז הגובה, כמובן, זה, פה זה גובה יחסי, זה לא גובה אבסולוטי, כן? כמובן, יותר נמוך, כמובן שפה תהיה גבעה כחולה, והיא תמשיך קדימה פה שהיא נכנסה. כן, שימו לב שעוד פעם, הגובה כאן, H1, לא שווה בשני המקרים. לכן, ציירו אותו באותו מקום, אתם לא שווים באותו גובה. הגובה במקרה הכחול הוא יהיה ככה. גובה כלשהו, פה תהיה עלייה ופה תהיה ירידה. אפילו במקרה של הקטע הגבוה יותר של הזרימה התת-קריטית, נקבל שפילה, ירידה, כמו במקרה הקודם. בואו נראה את קו האנרגיה שלנו, שימו למה כאן קו האנרגיה. קו האנרגיה היה הקו האדום, היינו פה בהתחלה בנקודה, סליחה, הקו הכחול פה בנקודה. עכשיו מה שקרה, בגלל שעליתי דלטה Z, אז אני שילמתי, כמו שאמרתי בציור הקודם, שילמתי דלטה Z. התשלום של דלטה Z, כן, הוריד את האנרגיה מ-1 ל-E2 לקו האדום, לקו האדום שנמצא פה, ואני שייצא ב-E2, נכון? בקו הזה. עכשיו, אז בעצם עכשיו קו האנרגיה שלי, שימו לב שהיא רק קו אחד, למה? כי אמרנו ש-Q קטן שווה תמיד Q חלקי B. במקרה הקודם, כן, B השתנה, אז גם Q השתנה, זאת אומרת, הרבה קווים. במקרה הזה B קבוע, לכן יש פה רק קו אחד. לכן הקו הזה, שנצמד אותו בירוק, מצייר לנו בעצם את הקו האנרגיה של Q. אבל ה-Q הוא רק אחד פה, לא משתנה בכלל, כי ה-B נשאר קבוע. אז מה שקראנו פה קרה משהו הפוך. הייתה לי אנרגיה E1. עכשיו, בגלל שטיפסתי, יש לי פחות אנרגיה בשיעור הטיפוס, דלטה Z. יש לי פחות אנרגיה, והוא חתך, כמובן, אנרגיה 2 חתכה את אותו גרם בשתי נקודות אחרות. שימו לב מה קרה פה למטה, האזור הזה, H1 פה, האזור השמאלי, איזה זרימה היא פה? על קריטית או תת קריטית כאן? על קריטית. על קריטית, לכן מה שקיבלנו פה, שימו לב, H2 בחתך 2 הוא יותר גדול, הוא יותר ימינה מ-H1, לכן הוא עלה, לכן קיבלנו גבעה. H2 עלה, הנה הגבעה שראינו פה, הוא עולה. לעומת עוד מה קרה בזרימה התת-קריטית שנמצאת פה בצד, פה זה העל-קריטית, ופה זה התת-קריטית. אתם רואים מה קרה ל-H2? הוא לקח שמאלה,
הוא נהיה יותר קטן. הוא נהיה יותר קטן, לכן קיבלנו ירידה. ברור שעת, שתימו לב, ברור שעת שאחד ועת שתיים, כן, הם הרבה יותר גדולים מאשר עת שאחד ועת שתיים בעל קריטית, לכן הציוט קצת מטעה, לכן ציית אותו מחדש עם שני קווים, קו כחול וקו אדום, אבל פה נקבל שפילה, כמו אתם רואים, קו האדום, ואילו כאן נקבל גבעה, כמו שהיינו פה בקו הכחול, גובה נמוך, עולה ויורד לגובה כמו שהיה קודם. אז בעצם אתם רואים עכשיו, שאני יכול עכשיו, אם אני עכשיו, שימו לב, עכשיו, הרי אני רוצה להגיע לאן בסוף, רוצה להגיע, לחתך בקרה. איפה חתך בקרה נמצא? פה, נכון? למה חתך בקרה נמצא פה? כי הנקודה הזאת הוא החתך הקריטי. כי נקודה אחת, שהאנרגיה בה היא מינימלית, שהיא מעבירה את הספיקה. לכן, איך אני מגיע? אני לוקח מדרגה, כן, בגודל דלתא Z כלשהו, אתם רואים, אני אצייר את זה שוב, המדרגה היא מתחילה מפה, במקום דלתא Z, עכשיו הדלתא Z שם אותי בחתך בקרה. אז הנה ראינו שתי שיטות איך מגיעים לחתך בקרה. שיטה אחת, אתה מצמצם את התעלה B עד שאתה מגיע לאותה נקודה, או שאתה עושה מדרגה עד שאתה מגיע בעצם לחתך הבקרה. אז היינו בציור. אז בואו נראה איך זה נראה במשוואה. במשוואה אמרנו, משוואת האנרגיה פעם כן משתנה. אפסילון 1 לא שווה אפסילון 2, אפסילון 1 שווה אפסילון 2 פלוס דלתא Z. כל האנרגיה הלכה לגובה של הבליטה של המדרגה, פלוס האנרגיה של הנוזל, אנרגיה הסגולית שלו. עכשיו, התוצאה שקיבלנו, בעצם קיבלנו את התוצאה הזאת, את החיתוך הזה שבעצם, כמו שהיינו פה, שקיבלנו עבור פרוט קטן ואחד שפילה, ועבור פרוט גדול מאחד, כמובן עלייה. עכשיו, איך פותרים את הבעיה הזאת? כמו שפתרנו את הבעיה הקודמת, אני אחזור אליה קודם, לפתרון. הפתרון, אנחנו באים עכשיו, במקום F1 של אפסילון 2, אנחנו באים למשוואה שכתבנו פה. והפעם נכתוב במקום F1 של אפסילון 2, לא, נכתוב שווה אפסילון 1, 1 פחות Z. סליחה, אפסילון 2 פלוס דלתא Z שווה. ואז נפתור את זה, עוד פעם נקבל משוואה בשלושה שורשים, שורש 1 שלילי ו2 חיובים, וה2 החיובים שראינו, זה החיובים האלה שמופיעים פה. הנה, החיובים שמופיעים, הנה פה, אחד, הנה פה שתי השורשים האלה. אחד זה זרימת על-קריטית, ואחד זרימת תת-קריטית. איך נדע? לפי H1, אם H1 בזרימה הזאת, יש לנו את ה-H1, את ה-V1, לפי מספר פרוט, אם פה הזרימה היא פרוט קטן מאחד, או מה זרימה תת-קריטית, אנחנו באזור הזה. נקבל שפילה. ואילו אם פה מספר פרוט יהיה גדול מאחד, אתה תקבל עלייה, כן? אנחנו נמצאים באזור הזה, בין שעת שתיים יהיה עת שזה, לא עת שזה. אז ככה אנחנו יודעים למצוא כמובן, רבותיי, לפי התנאים קודם, איפה אנחנו, מה הפתרון שלנו. שימו לב עכשיו שבעצם שתי השיטות הללו, אחת, במקרה הזה, נחזור לתמונה, לקחת גובה, אתם רואים, מחתך אחד, הנה החתך אחד שהיינו בהתחלה בחתך אחד, ולשחק עם הגובה עד שנגיע לחתך קריטי, הנה החתך הקריטי נמצא פה, אתם רואים? הנה, חתך הבקרה הזה פה, אתם רואים? אם אני אקח דלתא H מקסימום, את כל המקסימום, אני אגיע לחתך בקרה, EEC, אנרגיה קריטית, זה חתך בקרה. מה זה חתך בקרה? הכל קריטי. גובה קריטי, Y קריטי, כלומר Y קריטי, אנרגיה קריטית, וכל הפרמטרים קריטיים, במהירות קריטית. לכן פה, אם אני אקח מספיק גבוה, אני אגיע לחתך בקרה, ואם לא, אני אגיע לחתך אחר, לא חתך בקרה. לכן, שתי השיטות, אחת, שינוי הגובה, מביאה אותי לחתך בקרה, שאני רוצה לתכנן אותו שיהיה לי לצרכים ההנדסים שלי, או אפשרות שנייה, במקרה הזה, שאני בעצם, אתם רואים פה, מקטין את בי, אז מה שקורה ל-Q קטן, הוא הולך וגדל, ואם מגיע לנקודה הזאת, פה הנקודה הזאת הגעת גם לחתך בקרה. אתם רואים פה? בפתרון אחד, זה חתך שהאנרגיה הזאת הופכת לחתך בקרה, עבור ה-Q הזה, ואז בעצם יש לי גם פה חתך בקרה. כלומר,
צימוק את B, הגבהה של הגובה, מעבירים אותי מצב מסוים לחתך בקרה, דבר שאני רוצה להגיע אליו, כאשר אני מתכנן תעלות, חיבורי תעלות. כן רבותיי, שאלות עד כאן לגבי הנושא הזה, זה נושא חשוב כי זה מה שמופיע במבחן בדרך כלל. שאלות? טוב, אם אין שם, בוא נמשיך עם תרגיל דוגמה בנושא הזה, זה מופיע בסוף המצגת. הנה התרגיל מופיע פה. תעלה מלבנית, המים זורמים במהירות של 1 מטר לשנייה. עומק המים הוא 1.65 מטר. אני אסתכלו על המספרים האלה, בואו נקבל תחושה. אם העומק 1.65 מטר, העומד המים במהירות 1, כמה שווה V בריבוע לשני G? תעשו בעל פה. V בריבוע, 1 בריבוע, כמה יצא 1, נכון? שני G, נניח G שווה 10, זה 20. 1 חלקי 20, כמה זה? נכון? זה לא חצי, זה 0.05. כלומר, שימו לב, בתלה המלבנית הזאת, 0.05 מטר זה העומד המהירותי, והגובה הוא 1.65 מטר. איזה אופי זרימה יש בתעלה לפי זה? תת קריטית. תת קריטית, רואים מה, כזה מים עמוקים ועומד מיותי קטן מאוד. לכן תפעים לא צריכים לבדוק את זה, וקבל את התחושה. עכשיו מה קורה? המים מגיעים למדרגה חלקה, חלקה כאילו אין הפסדים, שגובה 18 סנטימטר. שואלים מה יהיה הגובה של המים מעל המדרגה הזאת? אז אמרנו, במעלה המדרגה שתהיה, נכון, בגלל הזרימה היא על תת קריטית, נקבל שפילה, ירידה, בוא נראה מה נקבל. כלומר, אנחנו מצפים לקבל גובה לא 1.65 מטר, אלא פחות, נכון? 1.40 מטר, 1.5 מטר, לא יודע איזה מספר, מספר יותר נמוך מזה. בוא נראה אם זה נכון. V המהירות שווה ל-Q חלקי A, נכון? מה זה Q? הגדרנו Q כ-Q קטן כפול B, זה ההגדרה של Q. ספיקה ליחידת רוחב כפול רוחב, זה הספיקה עצמה. ה-A של התעלה שלי, זה הגובה שלה, מים, H1, כפול רוחב B. אז שימו לב שאני יכול לצמצם את B, נכון? אז B מצטמצם, אז הורדתי את B פה, הורדתי את B, נשארתי עם Q חלקי H1. עכשיו, H1 נתון לי פה, הנה, H1 שווה 1.65 מטר, אני כותב אותו פה. המהירות, V שווה ל-1 נתון פה, מכאן מצאתי ש-Q שווה 1.65. עכשיו, שימו לב, התעלה היא באותו רוחב, נכון? פה יש רק מדרגה. אז Q1, בהגדרה, Q1 ו-Q2, הקטנים שווים. כי ה-Q גדול זה שהוא שווה, ו-B1 שווה ל-B2, וגם Q1 שווה ל-Q2. Q1 שווה 1.65, גם Q2 שווה 1.65 מטר בריבוע לשנייה. למה? כי זה מטר בשלישית, כן? לשנייה חלקי מטר. ואחרי זה מטר בריבוע לשני היחידות. אוקיי, מצאנו עכשיו. זה כמובן לגבי ה-Q. עכשיו, מה שימור אנרגיה אומר לי? האנרגיה בחתך אחד, שזה כמו שעשינו בחשבון עכשיו, 1.65, נכון? פלוס 0.05, בעל פה עשינו את זה. זה 1.7, נכון? היא שווה למה? 18 סנטימטר, זה 170 סנטימטר, זה 18 סנטימטר גובה של המדרגה, פלוס נשאר לי כמה? 155 סנטימטר לאפסילון שאתה לאנרגיה הסגולית, כן? בחתך 2. אתם רואים את זה בעל פה. אז תכף נפתור את זה גם מסודר. אז בואו נלך קדימה. אז מצאנו עכשיו, בואו נחשב את משפט האנרגיה. האנרגיה הראשונה, H1 ועוד V1 בריבוע חלקי שליש, פתרנו בעל פה. לקחנו עכשיו 1.65 מטר גובה, אמרנו שהמהירות זה 1 בריבוע לשני G, אמרנו שזה בערך 5 סנטימטר, תחברו 5 סנטימטר, 165 זה 170 סנטימטר. הנה, פתרנו בעל פה, עכשיו ממש חישרנו את זה. עכשיו, כל זה אמרנו, לחלק למטה, 1.70 מטר, לחלק אותו למי? למדרגה קודם כל. שילנתי למדרגה, כמה נשאר לי בקופה? 152 סנטימטר. למה זה מיועד? לגובה ועומד מהירותי.
גובה אני כותב H2, עומד מיעוט אני כותב Q חלקי H, נכון? כמעט זה V, Q חלקי H. אז Q בריבוע ל-H בריבוע, זה V בריבוע. אז מה יש לי פה? אתם רואים H בריבוע, וגם פה H בריבוע שלי. עוד פעם, המשוואה נציב מספרים, H2, Q שווה 1.65 מצאנו בריבוע. H2 בריבוע אני יודע, ושני G אני כותב 2 כפול 9.81. אם ככה יש לי משוואה, 1.52 שווה לביטוי הזה פה, משוואה אם כמובן נעלם 1H2 בריבוע, המשוואה היא בסדר שלישי, כי עוד פעם מספר שווה, למטה אני מכפיל במחנה, יש לי פה בשלישית, פה יש לי מספר ופה יש לי בריבוע, מוצא שלושה פתרונות, אחד שלילי ושניים חיובים. אז הפתרון החיובי הנמוך יהיה עבור הזרימה על קרדיט, הזרימה בצבע ורוד, ואילו הזרימה הקריטית תהיה בצבע ירוק, זה גבוה יותר. זה ברור. שימו לב, מה היה הגובה קודם בתעלה, לפני זה? 165, לאן הוא הלך? ל-145. עכשיו, מה נקבל? אם היינו בזרימה תת-קריטית, היינו צריכים לקבל קודם זרימה נניח 0.25, היא עולה. למה? כי בזרימה על-קריטית יש עלייה, נכון? בחתך. אז הייתי צריך לקבל 0.25, נניח, וכמובן, מהירות הרבה יותר גדולה, לא 1, 5, 16, לא יודע מה, ואז בעצם H2 היה מ-0.25, גדל 0.35. אבל פה קיבלנו זרימה איתן קריטית, לכן יש פה ירידה, יש שפילה, לכן הגובה ירד מ-1.65 היה בחתך 1, לגובה של 1.45 לחתך 2. התשובה 2 פה לא רלוונטי עבורנו, מכיוון שהזרימה היא תת-קריטית, לפני. איך אני יודע? אני ניחשתי לפי התחושה, אבל בוא נוכיח את זה, כן? אז לכן בוא נמצא את מספר פרוד, את הגובה הקריטי קודם כל. רמי. הגובה הקריטי, הגדרנו אותו, Q בריבוע חלקי G שורש שלישי. פיתחנו את הדבר, שמשפט האנרגיה, שגזרנו אותה לאפס, לפי Q, זה מה שמצאנו, שגזרנו אותה לפי H. זאת אומרת, הגובה שבו האנרגיה היא מינימלית, נגיד קריטית. אז מכיוון ש-Q שווה 1.65 בריבוע, לא משתנה, ו-G 9.81, אז קיבלנו בעצם שהגובה הוא 0.65 הגובה הקריטי. אנחנו היינו באיזה גובה בהתחלה, בתעלה, 1.65. נו, אז ודאי שזה גובה יותר גבוה מהגובה הקריטי, לכן הזרימה היא תת-קריטי. אם ככה, שבחרנו 1.45, מ-165 הלכנו ל-145. ברור שנלך מפה לפה, איך זה נראה בגרף? בגרף היינו, שימו לב, היינו פה, היינו בנקודה הזאת, היינו בנקודה הזאת, נסמן אותה עכשיו פה בעיגול ירוק, זה היה לפני שהיינו בה, נכון? מה קרה עכשיו? עשינו מדרגה, אז ירדנו בגובה, אז האנרגיה קטנה, נכון? במקום E פה, אני אקח שמאלה, האנרגיה יותר קטנה, הנה האנרגיה יותר קטנה. אתם רואים פה E, אנרגיה, היינו בגובה גדולה, עכשיו קנו שמאלה. ומה שילמנו בדרך? מפה לפה שילמנו על המדרגה. זה המדרגה ששילמנו. דלטה, 18 סנטימטר. הגענו עכשיו לנקודה, לנקודה הצהובה, שנקרא לה עכשיו נקודה 2. הנה הנקודה הזאת. לכן ירדנו מפה לפה, מגובה, נסמן חיצים עכשיו, מגובה 1.65 כאן, לגובה 1.45 כאן. אתם רואים, הגובה ירד מפה לפה. אבל הפתרון שמצאנו, מצאנו גם גובה פה למטה. אנחנו לא יכולים לקפוץ מפה לפה, אסור לנו, חייבים לעבור דרך הנקודה הקריטית קודם. כלומר, אם היה חתך בקרה בדרך, יכולנו להגיע לנקודה הזאת, וכיוון שלא קיבלנו אינפורמציה על זה, אנחנו נשארים בזרימה, אם הזרימה היא על קריט, תת-קריטית, אנחנו נמצא גובה שהוא גם תת-קריטי, לכן מ-165 סנטימטר נרד ל-145 סנטימטר, ולא לגובה שמצאנו 0.35 סנטים, שזה הגובה התחתון פה למטה.
הגובה הקריטי, תראו, הגובה הקריטי היה כמה? פה, שזה 0.65 סנטימטר. כן? מכיוון שלא עברנו דרך הגובה החתך הקריטי, אז אנחנו כמובן נשאר באזור הזה, באזור התת קריטי. אם היינו גובה בזרימה הראשונה, בחתך אחד, מהירות, גובה זרימה 0.25, אז זה הגיוני שנעלה, זה היה את הנקודה התחתונה, היינו עולים לפה. אבל זה המקרה של השאלה הזאת, קיבלנו דווקא מזרימה תת קריטית לזרימה תת קריטית. עד כאן יש שאלות, אבותיי. כן או לא? טוב, אז בו סיימנו פחות או יותר את הנושא של תעלות בזרימה בחתכים שונים, חתך בקרה, החשיבות שלו. עכשיו יש לנו עוד כמה דקות, רבע שעה להפסקה, אני נעשה עכשיו תגיד לחזרה למבחן. ניקח את זה למבחן ש... ששאלה, אלת לכם שבוע שעבר, הבאת לכם שבועיים במצגת, אני אפתח אותו עכשיו. ובשביל המבחן, נתחיל לפתור תרגיל של, של תעלות קודם כל, תרגיל עם מבחן. זה מתקשר למה שלמדנו עכשיו. בואו נסתכל, אתם רואים? בואו נראה. ראינו קודם. עכשיו? גם, רואים. יופי, רואים. עכשיו בוא נראה, עכשיו בוא נדבר עכשיו על המבחן עצמו, ובוא, יש לנו פה רבע שעה, ועוד 45, יש לנו שעה עוד חזרה למבחן. ובוא נעבור למבחן. זה מבחן שאמרנו שמופיע אצלכם גם עם הפתרון במצגת, שאר המבחנים, כל המבחנים צריכים בחוברת, שיש לכם או שהשגתם אותה, מאוד חשוב לפתור את זה, וגם לשאול אותי שאלות על מבחנים, שזה דבר הכי, הכי חשוב. גם יש לך מצגת שהבאת לכם ארבע מצגות של תרגילי חזרה, לפי קושי, מתרגילים פשוטים, עד תרגילי מבחן. כן, שתי תעלות מלבניות, כן, זורמות בספיקה, הנה Q1 פה, ו-Q2 פה. רוחב תעלה אחת, B1, שווה 4 מטר. זה 4 מטר. ורוחב התעלה השנייה הוא כפול, הוא 8 מטר. אז הם מתחברות לתעלה 3, כן? תעלה 3 היא זורמת ביחד עכשיו, ובספיקה Q3, אבל הרוחבה הוא הנעלם שלנו, B3. כן? אבל נתון מאוד חשוב שצריך לזכור אותו, שהאצ'ים, אני כותב אצ'1 ואצ'2, הגבהים של המים בתעלה 1 ובתעלה 2, וגם בתעלה 3, הם שווים, יש להם ערך 2 מטר. מופיע פה, כן? הנה בתעלה. עכשיו, קיבלנו גם, שהשיפוע של כל התעלות הוא פרומיל 1, 0.01, ומקדם החספוס למנינג N שווה 0.015. השאלה הראשונה שנשאלנו, מהו הרוחב B3? כן, איך פותרים את זה? תחשבו קצת, נפתור את זה בעל פה, ואז נכתוב את זה, נכתוב את זה מסודר. אתה יכול לעשות ספיקות, רמי, לא? איך? הגדולות, Q גדול, Q1 פלוס Q2 שווה Q3. נכון, שימור נכון. אז Q1 שווה Q3, אז בוא עכשיו, בוא נפרט את זה עכשיו, איך, מה עושים. אתה צודק, Q1 שווה, ועוד Q2 שווה Q3, אני עובר למצגת כבר לשקף הבא, להראות הפתרון. רוחב התעלה בי נדרשנו, הנה, כמו שאמרת, ספיקת המים בתעלה באופן כללי, זה הביטוי שלה. למה? תעלה מלבנית, A זה ה-BH, רוחב כפול גובה, ה-N זה חיסרות המאני, R זה A חלקי P, לכן היא כותב A, B כפול H, P, היקף של המלבנית, כתוב לכם כמובן בדף הנוסחה, זה כתוב בתוך השאלה שלכם, לא צריך דף נוסחאות אפילו. B ועוד שני H, B זה התחתית, שני H, שני הגבעים, כמובן בחזקת שני שליש, והשיפוע בחזקת חצי. כן? עכשיו, אני כתב את זה בצורה I חצי חלקי N בצד, כי אלה קבועים.
ופה זה הנעלם שלי, אני לא יודע מהו ה-H. אז אמרת נכון, Q3 שווה Q1 ועוד Q2. אז אני כותב Q3, I בחצי חלקי N, וכמו שכתוב פה, B3, H3 בגובה חמישה שליש, חלקי B3 עוד פעמיים H3 בגובה שני שליש. שווה למה? Q1 ועוד Q2, אז הנה פה Q1, אותו דבר, ופה Q2. תשבו ביניהם את כולם, הנה כל החבילה כתובה בצורה ארוכה, ואני יכול להגיד, אנחנו יכולים להגיד בקלות, שאפשר לבטל את המכנה המשותף, שזה I בריבוע חלקי N, נכון? זה מופיע גם פה, גם פה וגם פה, בכל אחד מהם, נכון? ואני יכול לבטל. לכן המשוואה שכתובה למטה, היא אחרי הביטול של ה-I שורש חצי חלקי N. אז קיבלתי B3 H3 חמישה שליש, חלקי B3 פעמיים את שלוש, זה Q3 שווה Q1, ועוד Q2 אחרי שצמצמתי. בסדר? עד כאן אין פה שום... עכשיו אני מציב מספרים. הנעלם שלי הוא B3, נכון? H3 הוא 2 חמש שליש, B3 הוא עוד פעם הנעלם שלי, 2 כפול H3 זה 2 בשני שליש, פה 4 אני יודע זה B1, ה-H גם... ידוע זה 2 בחמישה שליש, 4 זה B1, זה פעמיים H, זה פעמיים 2 בחזקת שני שליש, פה החתך ב-2 הוא 8, והגובה הוא 2 בחזקת 5 שליש, ופה 8 ועוד 2 כפול 2 בחזקת שני שליש. בקיצור, אתם רואים מה שעשיתי פה, יש לי פה, הנעלם הוא B3, פה מודגש, ופה זה מספרים. אחרי שחיברתי ביניהם, קיבלתי 27.38 שווה הביטוי הזה, פתרתי את זה בדרך ניסוי וטעייה או דרך מחשבון, קיבלתי B3 שווה 10.67 בערך, זה בעצם רוחב התעלה החדש שעונה לדרישות של השאלה. עד כאן זה לא מסובך, זה הפשוט שימור מעשה, כאשר פה שיחקנו עם המשוואות מאנינג. שאלות לגבי החלק הראשון. אוקיי. אם זה ברור, אז בואו נמשיך הלאה לחלק השני של השאלה, שבא להגיד עכשיו, נקרא את החלק של השאלה, עכשיו הוא יותר מורכב ממה שלמדנו עכשיו. תעלה 4, אתם רואים 4, היא המשך של תעלה 3, נכון? רוחב התעלה 4 הגדילו אותו, מ-10 משהו 6 ל-12 מטר. עכשיו, מה רוצים שתהיה? בגלל שיש הרבה תעלות מאחוריה, שתהיה חתך בקרה. כלומר, כשהוא חתך בקרה, אנחנו אומרים, אני חי כותב את זה, אני לא כותב את זה, זרימה קריטית, נכון? ואז התקינו מדרגה, עכשיו דיברנו על זה, גובה דלתא Z, אין לי שזה נגד זניחי במדרגה, שואלים מהו הדלתא Z, שיגרום לכך שהזרימה בתעלה 4, תהיה זרימה קריטית חתך בקרה. בשיעור קודם הסברנו, שאתה משחק עם מדרגה, אתה יכול לגעת חתך בקרה. עכשיו, איך אנחנו עושים את זה בעצמנו פה? מישהו יכול להגיד מה לעשות? אתה יכול לדרוש שה-FR שווה 1, אז לך תחור. ואז מה יוצא מ-FR שווה 1? תמשיך. יש לך את הרדיוס איך קוראים לזה? לא. למה? רדיוס הידראולי אתה יכול להוציא? לא, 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 למה? למה? אתה, למה, למה שמה? בתל המלבין זה לא נוסעתי דרדיוס הידראולי. אם FR שווה 1, אתה צודק, מה יצא לך? לא, למהירות, ואז אתה עושה ספקות. מה? לא יודע, ואז כאילו יש לך את הביטוי למהירות עם הגובה, ואז אתה משווה ספקות. יש לי ביטוי, לא, אם פרוט שווה 1, הוכחתי, כן, מה התנאים לקבלת הפרוט הזה. אז בוא נמשיך התנאים האלה, בוא נראה מה התנאים שאמרנו. קודם כל נתחיל ככה, בתעלה 3, הספיקה ב-3 שווה ל-4, נכון? זאת אותה תעלה, רק חתכים שונים. אז הספיקה ב-3, יש לי עכשיו את החתך, אני עכשיו בונה, מה שנקרא, אמצעי איזה, אני צריך אותה. מצאנו את הרוחב, נכון? שהתעלה 10.67, נכפיל בגובה 2, נחלק ב-N, R, שני שליש, מצאנו, יש לנו את הנתונים של התעלה החדשה, הנה, אותו דבר, BH, B ועוד שני H, הנה ביטוי, שני שליש, שיפוע, אחד הפרומיל בחזקת חצי, קיבלנו ספיקה 57, אז Q3 שווה ל-Q4.
כן, עכשיו, אם Q4, יש לי Q4, Q, Q, סליחה, זה שיש Q גדול, זה אותו Q, אז אני יכול לדעת ש-Q4 קטן, זה Q חלקי B4. למה אני עושה את זה? תכף תראו. הביטוי הזה נותן לי את הספיקה הסגולית. 57 שווה, זאת הספיקה בשלוש, היא גם שווה ב-4. 12 זה החתך שלי, בחתך הבקרה, הוא 12 עכשיו. לכן אני מחלק אחד בשני, מקבל Q קטן. למה אני עושה את זה? אתם זוכרים שפיתחנו את המשוואה שאני אזכיר לכם, מה זה אנרגיה קריטית? אמרנו שזה שווה ל-H, ועוד, כן, V בריבוע לשני G, ואז הצבנו במקום V את Q גדול, אחר כך את Q קטן, וגזרנו את זה לפי H, שמצאנו את המשוואה הזאת, ש-H קריטי, בגלל שגזרנו ויפסנו את זה, זה את אנרגיה קריטית. H קריטי, רגע, H קריטי, מצאנו אז שפיתחנו את זה, במשוואה הזאת שגזרנו, שווה ל-Q בריבוע קטן חלקי G, כל זה שורש שלישי. אז בתוך זה עכשיו, למה אני את Q? בגלל שישי Q קטן, על Q גדול יש לי, כי זאת הספיקה, ואת הרוחב יש לי, גם Q קטן, ואני יכול להציב במשוואה שפיתחתי מפה, ולקבל ש-H קריטי, ש-H קריטי שווה ל-Q בריבוע, Q קטן בריבוע, חלקי G שורש שלישי. עכשיו, כמה קיבלנו עכשיו פה Q? הנה, Q שווה 4.8 בריבוע ל-G, שורש שלישי, אתם מקבלים גובה של מטר 33 סנטימטר. כלומר, אני יודע מהו הגובה הנדרש של המדרגה הזאת, כן? אני יודע מהו, אני יודע מה גובה המדרגה, כמו ששאלו אותי, אני לא יודע, את הגובה הזרימה אני יודע לפי שנדרשתי שהזרימה תהיה קריטית. הזרימה היא קריטית כאשר H שווה ל-Q קטן בריבוע חלקי G שורש שלישי. מכיוון שיש את Q הגדול וגם את B, גם יש את Q קטן, ואני יכול למצוא בדיוק מה הגובה הנדרש. אתם זוכרים שאמרנו שבתעלה מלבנית שני שליש הולך מהעומד, הולך לגובה, ושליש הולך לעומד מהירותי. אז עומד המהירותי יוצא שהוא חצי מזה. כן? תכף אני אוכיח לכם את זה, אבל כאילו בעצם זה ועוד 0.666, שזה ביחד 2 מטר, זה כל האנרגיה שנוזל בחתך הבקרה. אבל אחרי זה אני רוצה לפתח את זה. להראות לכם שאני לא ממציא את זה. אני לוקח פשוט, עושה ברנולי בין שתי נקודות. בשלוש, בחתך שלוש, יש לי גובה 2 מטר. התעלה הייתה בגובה 2 מטר, בכל החתכים. המהירות הייתה 2.7, מצאנו את זה קודם, בסעיף הקודם, הנה בסעיף הקודם, אתם רואים, מצאנו את Q3, ומתוך Q חילקנו בחתך, מצאנו את המהירות 2.7, לכן 2.7 בריבוע, חלקי 2 G, קיבלתי כמה אנרגיה יש לי בקופה, כמה אנרגיה 2.3.7.3. למה אני צריך לחלק אותה? לשלושה. דלטה Z, ואני אסמן את זה, דלטה Z זה הגובה, קודם כל, זה נדרש, הנה דלטה Z פה. עכשיו צריך גם הגובה ועומד המהירותי. הגובה מצאנו, H קריטי, 1.331. עכשיו זה אני פה השתמשתי במשוואה פשוטה, אמרתי, אוקיי, ניקח, הספיקה Q, 57.73, היא נכונה. חלקי החתך, H קריטי, שהגובה שלו זה 1.33. והרוחב של התעלה הוא 12, כל זה בריבוע, חלקי שני G, נקבל עוד מספר. כמה קיבלנו? להפתעתנו הלא גדולה, קיבלנו שהוא בדיוק 0.66, הוא בדיוק חצי מ-1.33. נכון? אמרנו, גם הקודם, שבחתך קריטי בתעלה מלבנית, האנרגיה מתחלקת, שני שליש הולך לגובה, ושליש הולך למהירות, עומד מהירותי. אתם רואים? הנה, שליש, כלומר, זה היחד ביניהם הוא פי שתיים, זה שליש, וזה פה שני שליש. תחברו ביניהם, זה השני מטר שאמרנו קודם. אז אם ככה, כמה יש לי בקופה?
2.37, 230 סנטימטר, בנית שיהיה לי רק 2 מטר, נכון? 200 סנטימטר שני איברים האלה. אז ההפרש ילך על הגובה. אם נעשה מדרגה של גובה 0.376, כמה יישאר לי? רק 2 מטר לחלק שני שליש מתוכם לגובה הקריטי, ושליש למדע מהירותי, וככה קיבלנו את חתך הבקרה שכל כך רצינו להגיע אליו. ועכשיו חתך הבקרה הזה מגן עלינו לפני שהבריכה, נחל הנפיק נשפח לים מכל מיני הפרות אחורניות. לכן בנינו חתך בקרה. רבותיי, שאלות על, על הפתרון של התרגיל הזה. שימו לב פה, בתרגיל הזה עשינו שני דברים. הוספנו גם מדרגה וגם הרחבנו, שניהם ביחד עשינו. מה שפתרנו עד עכשיו, אמרנו, נעשה פעם אחת הצירות או הרחבה, בפעם שנייה נגביה או נוריד, לא משנה, ופה עשינו את שניהם ביחד. גם הוספנו מדרגה וגם הרחבנו את התעלה. שאלות? טוב, אם אין שאלות, רבותיי, נעשה הפסקה של חצי שעה, ניפגש ב3, נעשה עוד תרגיל המבחן כמה שהזמן יתיר לנו, כן? זה השיעור האחרון שלנו, שבת, שבת, בואו ניפגש עוד חצי שעה, מי שרוצה עם שאלות שהייתי פה, מוזמן להישאר. יש פה מישהו שישאל את שאלות? טוב, אז ניפגש עוד חצי שעה. טוב, רבותיי, חזרנו. שומעים? כן? שומעים. טוב, עכשיו נכתוב שני תרגילים גדולים של מבחן. אחד בנושא של זרימה טורבולנט למשאבות, מה שקלאסיקה של מבחן, וגם נושא שני, הידרוסטטיקה עם כל מיני סעיפים. אז בוא נתחיל בזרימה טורבולנט. התחלנו מהסוף להתחלה, נתחיל, התחלנו מתעלות, אז עכשיו נכתוב זרימה במשאבות, ואחר כך נכתוב זרימה הידרוסטטיקה. אז בואו נסתכל על השאלה קודם כל, ואז נבין אותה. יש לנו מאגר תחתון A, מאגר עליון M, הגובה שאתם רואים בין מאגר מלמטה עד למטה 15 מטר, פנים המאגר בגובה 5 מטר, ופה כמובן עוד 10 מטר עד פני המים במאגר M. שני המאגרים פתוחים לאטמוספירה, אתם רואים שפה צינור אחד תחתון, עד המשאבה, בין A ל-B, בין זה צינור אחד, מספר אחד קוראים לו. פה יש משאבה P, בנקודה C, בין ה-B ל-C שמו מנומטר כספית, אתם רואים, זוכרים מנומטר, למדנו בהידרוסטטיקה, נכנס גם לזרימה טורבולנטית, שמודד כמובן הפרשי לחץ, מנומטר לחץ, ועד פה יש צינור 2, שבדרך כלל הוא צינור יותר צר מאשר 1, כי זה צינור יניקה, וזה צינור סניקה טיפה יותר קטן, עד פה יש לו אורך מסוים וקוט יותר קטן, והוא נכנס בנקודה E לתוך המחל M, שנמצאת בגובה 8 מטר מעל הנקודה A. אז זה התאורה, מה שרואים בשטח, מה שנקרא. עכשיו בואו נראה מה השאלה בכלל. אז מערכת הספקת המים מורכבת בשני המאגרים, אמרנו גובה המים 5 מטר, גובה המים השני הוא 15 מטר, אז הצינור הראשון, שימו לב, אורכו 50 מטר וקוטרו 30, השני יותר ארוך, יותר צר, אורכו 100 וקוטרו 20. נתנו גם החספוס של צינורות האפסילון, 0.2. עכשיו תזכרו שפתרנו תרגילים, בזרימה טורבולנט, דיברנו שלושה סוגים, אחד של הפסדים, אחד של חישוב ספיקה, ואחד של חישוב קוטר. בשני האחרונים אמרנו, לא יודעים את הקוטר, לא יודעים את הספיקה, לא יודעים מהו ה-F. זה בתרגילים רגילים. בתרגילי מבחן, אתם מקבלים את המתנה הזאת, אתם רואים? המתנה היא V1 שווה 1.
למה? בגלל שיש לכם V1, גם את V2 יש לכם, נכון? את ה-Q. אז החיים הכי פשוטים איך לפתור הפסדים כאשר אתה יודע את ה-Q. עכשיו, על מנת שנבין גם על זה הפסדים מקומיים, קיבלתם נתון על מה שקורה בתוך המערכת עצמה. בואו שנייה נגדיל טיפה את המערכת שהיא ברור. נגדיל אותה פה. אז קיבלתם מקדם יציאה מהמאגר A לתוך הצינור, ממאגר לצינור זה חצי. שימו לי שיש פה שני מגופים, שני ברזים, לפני המשאבה ואחרי המשאבה. אז המגוף, ככתוב K2, מגוף 2.5, וגם כמובן פה 2.5, ברך, יש פה ברך אחת פה, ברך שנייה פה, כל ברך כמובן מקבל פנייה, זה 0.25, זה המקדם שלה, וכמובן כניסה של צינור למאגר, נותן לנו כמובן את המקדם שהוא 1. עכשיו ראינו את התמונה הזאת, הבנו, עכשיו בואו נראה למה מבקשים מאיתנו. לא, כדי כתוב מקום אחר, בואו נראה לכם מה מבקשים איתנו. א', למצוא מהו עומד המשאבה הנדרש, כן? מה ההפסדים המקומיים, סך הכל ההפסדים, מה עומד השאיבה הנדרש, כן? מה גובה העלייה הכספית במנומטר, ומהו הלחץ בנקודה E פה בכניסה. כאן, בנקודה E יש לחץ, מהו הלחץ בכניסה, מה עלית המנומטר, וכמובן איזה משאבה, מהו האספקט של המשאבה, העומד של המשאבה והאספקט שלה. אוקיי, עכשיו, בואו נתחיל עכשיו לדבר, איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת. אני מציע שנפתור את הבעיה, ואז נפתור את זה במספרים. וככה גם במבחן, תעשו, אל תרוטו לכתוב ישם. תתחילו לחשוב מה הבעיה פה, מי נגד מי פה, ואז שהבנתם, צדו לכם בכתב, וגם תרשמו לכם במבחן. זה חשוב לרשום שהבודק שלכם יראה שאתם מבינים מה אתם עושים. כי אם מישהו כותב את הדרך נכון, ומסביר את הסמלים, וכותב ונכון, והוא טעה במספרים, אז זה יורד מעט מאוד. אבל אם מישהו כותב את המספרים, את המשוואה, ואת המספרים, וזה לא נכון, אז אין לו כלום. לא נשאר לו כלום, אי אפשר להגן עליו. לכן, בואו נחשוב ביחד עכשיו. אנחנו צריכים עכשיו לחשב מה? את ההפסדים. קודם כל, אחר כך גם כמה משאבה לוקחת, מספקת, מה עומד של המשאבה. אז מה אנחנו שלב ראשון נעשה? מה נעשה רבותיי? הנה, אנחנו במבחן עכשיו, המבחן התחיל. מה אתם עושים? ספיקות. המהירות ב... יופי, יופי, יופי. קודם כל קיבלתם מתנה במבחן הזה, קיבלתם V1 שווה 1. אם V1 שווה 1, אז את יודעת הספיקה בצינור, כי שאתה ממדים של צינור, והספיקה פה שווה גם ב2, אז שגם אתה ממדים, אתה מיעוט ב2, אבל יש לך כל נתוני הזרימה. עכשיו, אנחנו יודעת כמה אנחנו, כמה גובה אנחנו עולים, בעצם אנחנו פותרים את זה משוואה, משוואת ברנולי, נכון? בין A ל-M, שזאת מהו העומד שהמשאבה נותנת לי. אז אוקיי, בוא ניקח משוואת ברנולי, מה יש מצד שמאל שלה? תתחילו להגיד לי. Z1 הוא 0, נכון? לצורך העניין? P1 חלקי גמא, כמה הוא שווה? 0. המהירות כמה? 1. לא. 0, מאגר. 1, 4, מאגר. תיקחו את הנקודות שאנחנו רוצים לעבוד בהן, A ו-M. זה נכון שאחר כך זה מתפתח לבית אחד, אבל זה לא מעניין אותי כרגע. עכשיו, יש לי בצד שמאל, גם שמתי גם משאבה, נכון? כמקור אנרגיה. אז יש לי מקור אנרגיה, מאגר A הוא 0, אין לי כלום, לא תורם לי כלום. תת שני, יש לי פה משאבה שתורם לי איזה HP. אז מצד שמאל יש לי רק H pumping, נכון? בואו נלך עכשיו לצד הימני. בקצה השני, בנקודה M, מהו הגובה? הפרש הגובה, אתה נכון? 10. 10, נכון? אתה יכול רק להגדיל קצת, כי אנחנו לא כל כך רואים את הנתונים, כאילו. כן, כן. תודה. אז הגובה הוא 10 מטר. מה עוד יש לי? לחץ? לחץ אין.
לחץ אפס ו... אין לחץ ומהירות. אפס, אוקיי. והפסדים. אז ככה, היה לי פה HP, הגובה עומד משאבה, פלוס אפסים, כאן יש לי 10 מטר, פלוס 3 אפסים. עכשיו, אני צריך לשלם גם בדרך, נכון? על כל ההפסדים. איזה הפסדים יש לי פה? אורקים ומקומיים. יופי. תימו לב אבל פה, שהאורקים פה מתייחסים צינור 1 זה מהירות 1, וצינור 2 זה מהירות 2, נכון? כן. אוקיי. אז עכשיו בעצם, אם אני חשב את ההפסדים המקומיים והאורקים, וחבר להם כמובן את הפרש גובה, כן? אז בספיקה הנדרש, אני אמצא בדיוק נקודת העבודה, מה שבא צריך לתת לי, את העומד הנדרש, נכון? זה פשוט. ניתך, בוא נעשה את זה. אז אני הולך לפי הסדר. קודם כל, חישוב המהירות. יש לי V1, את גם יודעת V2, למה? כי Q שווה בשניהם. אז V1 כפול החתך, חתך 1, שווה V2 כפול חתך 2. אני כותב את הביטוי של החתך, פאי D1 בריבוע חלקי 4, ופה פאי D2 בריבוע חלקי 4. כמובן שהפאי מצטמצם, וצריך לצמצם פה דברים, אז הפאי מצטמצם, וה4 מצטמצם, נשאר לי V1 D1, שווה V2 D2 בריבוע, כן? אז זה V2 שווה V1 D1 D2 בריבוע. אני מציב מספרים, V1 שווה 1, D1 זה 30 סנטימטר, D2 20 סנטימטר, מלא את זה בריבוע, מקבל 2.25 מטר לשנייה. זה V2, יופי, יש לי V1, V2, יש לי Q, הכל בסדר. עכשיו, כשנחשב הפסדים אורקיים, תדעת כמובן לחשב את האפים. בתרגילי שעשינו בכיתה ופתרנו, שנחשב את הספיקה ואת הקוטר, זה היה בניסוי ותאייה. ובמבחן אני לא יכול לתת לכם, זה כמו שאמרתי, לכן פה קיבלתם מתנה את ה-V. עכשיו, אם יש את ה-V, יש גם את ריינולדס, די בקלות, למה? הנה ריינולדס מוגדר פה, בצינור 1, רואו V1, D1, כמיו. אז הרואו זה 1,000, תמיד נתון 1,000, והמיו תמיד אלפית. וה-V1 יהיה נתון לי בצינור הראשון, נתון שזה שווה 1, והקוטר 0.3, קיבלנו 300,000, זה ריינולדס. אפסילון קיבלנו שהוא 0.02, היחסית יחלק בקוטר זה 30 סנטימטר, נקבל את הביטוי הזה 0.066. נו טוב, עכשיו אם יש לי ריינולדס ואפסילון, אני יכול להציב במשוואת קולברוק ווייט, משוואה ידועה. הנה, 1.01 בגובה חצי, מינוס 1.8 לוג, אפסילון יחסי, חלקי 3.7 לגובה 1.11, פלוס 6.9 חלקי רנות. נציב 0.066 את החספוס, נציב את רנות שווה 300,000, קיבלנו F1, פעם אחת, לא ניסוי ותהיה לא כלום, כן? אתם רואים? F1 מצאנו אותו. בואו נעשה את אותו דבר בצינור 2, כאשר הרואו והמיו לא השתנו, אז מה נשתנה לי, כן? כן, תמיד להב, תמיד המיו והרואו נתונים. תמיד. אנחנו לא, איך אומרים, זה נתונים של נוזל של מים, אז מיו, זוכרים בעל פה אפילו, רואו זה 1,000 ומיו זה אלפית. גם אם לא כתבו לכם, יכול להשתמש בזה. בדרך כלל כותבים את זה, כן? אוקיי, עכשיו, עכשיו בוא נמשיך הלאה, אז ריינולדס 2 שווה 1,000 חלקי מיו על פי, המיעוט עכשיו השתנתה קצת, כן, קיבלנו מהירות של 0.2, סליחה, 2.25, והקוטר הוא 0.2, קיבלנו עכשיו, בעצם עכשיו, שריינולדס 2 שווה טיפה יותר גדול, כי הקוטר יותר גדול, והמיעוט, לא, כי המיעוט יותר גדולה, לכן קיבלנו 450,000. האפסילון R, נחלק את החספוס 0.02, הפעם לא ב-0.3, אלא ב-0.2 בקוטר הצידו, נקבל כמובן יותר גדול, ב-0.01, והמשוואת קולברוק ווייט נציב בה את ריינולדס 2 ואת אפסילון 2, ונקבל F2 שווה 0.02, 0.25. מצאנו F1, F2,
אני יכול למצוא עכשיו כמובן את ההפסדים האורכים, כי אני יודע את כל הנתונים, גם את המהירות, גם את הקוטר, כן? וגם את המקדם. ככה עכשיו נמשיך הלאה, לעשות הפסדים עכשיו, אני אעשה את המקומיים. המקומיים עכשיו, או כיוון חבר אותם ביחד. נגיד ש-HL שווה ל-HF, כן? שווה HF פלוס HM. HM זה מקומי, HF זה אורכי, HL זה לוסס, כולל. אז בואו נכתוב פה. שימו לב, אני מחלק את זה לפי שני צינורות, כי כל אחד יש לו V משלו, נכון? אתם רואים פה V1 מכפיל כל האיבר הזה, ו-V2 מכפיל את האיבר השני. זה האורכים והמקומיים. אז בואו נמש במקומי, בצינור הראשון. אני אגדיל את התמונה פה רגע, שנהיה את התמונה. אתם רואים פה, בצינור אחד, יש לי ככה. K1 זה FCD, נכון, מהכניסה למעגל לצינור, זה K1. עכשיו, צינור אחד יש לו סדר, כי F1 מצאנו קודם, L1 נתון לי, ו-D1 נתון לי. K2 זה המגוף פה, לפני הנקודה B, מצאנו. אחרי המשאבה, יש לי V2, ו-K2G, כפול מה? K2 זה אותו מגוף. שני מגופים אמרנו, נכון? אותו K2. K3 זה ברך, הנה ברך אחת פה, ברך שנייה, לכן פעמיים K3. F2 זה סדר אורכי מ-C עד הנקודה E, יש את ה-F שלו, את האורך ואת הקוטר, ו-K4 זה הפסד כניסה מצינור לתוך הבריכה, שזה שווה אליך. אז בואו נתיר את המספרים עכשיו. הכל ידוע פה, וזה מה שנוח לי. אתם רואים פה, F1, המהירות 1 בריבוע לשני G, K1 חצי, F1 מצאנו קודם, האורך 50, הקוטר 0.3, שימו לב אותם יחידות, מטרים, 50 מטר, 0.3 מטר. רואים בלבל בסנטימטרים, פתאום נחל להחליף, K2 הוא 2.5, גמרנו, צינור 1. צינור שני, המהירות היא 2.25 בריבוע לשני G, אז K2 הוא כמו פה 2.5, הברכיים כל בערך 0.25, ההפסד האורכי ה-F, 0.02, אורך הצינור 100, קוטרו 0.2, זה L חלקי D, פלוס 1K4. הכל מספרים, אתם רואים? תחברו אותם, תקבלו 3, כ-4 מטר. הפסדתם מפה עד לפה 4 מטר אורך, ביחידות של מטרים, עומד של צינור, בחשבון של ההפסדים האורכיים והמקומיים. שם גמרנו עם זה. עכשיו, נעשה ברנולי בין A ל-B. בין A ל-M יותר נכון. כן? אז בין A ל-M. אמרנו ב-A, עשינו את זה בעל פה קודם, כן? ב-A, Z-A אמרנו נניח, נכתוב 5, נתון, כי נתון 5, לחץ הוא פה 0, המהירות היא 0, וכמובן HP מצטרף פה. זוכרים, HP פה, HL תת בשני. צד שני, מה יש לנו? ZM, הגובה 15 מטר, זה ההפרש 10, מה שאמרנו, הלחץ הוא 0, המהירות היא 0, ו-H, יש פה לא HL, כתוב פה HL, כתוב פה, זה טעות. כתוב פה למעלה, HL שווה HF פלוס HM, לכן פה זה HL. אז אני כותב HP שווה 10 פלוס HL, 10 פלוס, מה שכתוב פה, 39591, אז קיבלתי בעצם, כמו שאנחנו מכירים טוב, שהמשאבה נותנת לי, אני אזכיר לכם מה שעשינו, כל התרגילים שצריך להבין את זה גם, כי לא רק לכתוב את זה, אם זה הציר שלנו, זה ציר ה-H, אם זה ציר ה-Q, אז אמרנו שהמשאבה היא זה האופיין שלה, נכון? הנה פה H, ופה Q. והאופיין שלנו, שיהיה בצבע נניח ירוק, הוא הולך ככה. כאשר אמרנו, תראו, האיבר כאן, וכל הקבועים שלא קשורים, למשל, פה זה דלטה Z, נכון? הנה 10. זה פה יהיה 10. אבל בוא נניח שסתם דוגמה היה פה, נניח לחץ. לא אטמוספירה, אלא לחץ עוד שתי אטמוספירות למעלה. ואני מוסיף את זה, כן? בפנים פה, נכון? כפי. גם הוא היה קבוע, מצטרף לקבועים, למה הוא לא תלוי בספיקה. מה תלוי בספיקה? הפסדי?
לכן יש זה קבוע, תלוי כמובן בהפרש גובה, הפרש לחצים, פלוס ההפסדים שתלויים בספיקה. עכשיו, מכיוון שהספיקה נקבעה למזלנו, קבעו לנו את הספיקה, אז יש את הנקודה הזאת, אז ברור שהנקודה מכתיבה גם את הנקודה הזאת, ברור שה-HP שווה ל-HS, למערכת, הנה HP, זה שווה בדיוק, הנה מה שמופיע פה בסוגריים, כן? מה שמופיע פה בסוגריים, אני מחק את זה פה רגע, מה שמופיע פה בסוגריים, H, זה מופיע כ-HS, הוא כמובן שווה ל-HP. תימו לב איך זה נראה, 10, ולמה HF בצורה הזאת, תלוי ב-Q, בחרנו Q, בחרנו נקודה. אז בעצם זה הגדיר לי בדיוק מהו ה-HP עכשיו של המשאבה שלי. אז בעצם אני צריך למשאבה, עומד של המשאבה, איזה 10 מטר גובה, פלוס הסדים אורקים ומקומים, כי זה 4 מטר בערך. זה 13.96 מטר. עכשיו המשאבה, הספיקה, Q, Q1 שווה Q2, ניקח V1 כפול A1, V1 כפול פאי D1 בריבוע חלקי 4, זה מטר לשנייה כפול חתך, פאי כפול קוטר 0.3 בריבוע חלקי 4, נקבל שזה 0.077 מטר בשלישית לשנייה, או אתם רוצים 70.7 ליטר לשנייה. עכשיו מה שנשאר לחשב את ההספק, לקח את המשוואה של ההספק, גם ה-QH, חלקי אתה, חלקי הנצילות. אז הבינטו שקיבלנו כאן, הוא היה 9810, זה הגמה. הספיקה, הספיקה היא 0.7. הגובה, מפה, 396, הנה HP מופיע פה. והנצילות נתונה לכם 0.8, לכן קיבלתם 12. אלוואט או 12 קילוואט, זה הספק המשאבה. עד כאן הקטע הקלאסי. ברור, עד כאן הקטע הראשון? כן? כן. טוב, בואו נמשיך עכשיו לקטע השני. כל אחד, בעצם דרשתי מהסטודנטים, כל אחד, הבנה בנושא אחר. אין פה הרבה מתמטיקה כמו שאתם רואים פה, ואין פה ניסוי ותאייה. שאלה השנייה הייתה, מהו גובה עליית הכספית כאן? זה מחזיר אותנו לימים של הידרוסטטיקה, של מכשירי מדידה. אז מכשיר מדידה בדרך כלל שמים אותו או בהידרוסטטיקה או בזרימה, תלוי מה שואלים, זה לא משנה איפה, וכל שאלה יכול להיכנס. עכשיו מה שאני עושה בעצם, אני עושה פתרון, איך אני עכשיו אחשב, מה מודד בעצם, מה מודד לנו, המכשיר הזה בין B ל-C, אתם זוכרים? עומד פיאזומטרי. אבל הגובה אותו גובה, נכון? אז מה הוא מודד לנו? תלחץ. לחץ. בסדר? זה מודד מד לחץ, זה מד לחץ הפרשי. כן, עכשיו בואו נראה, גם אם זה גובה, הופכים את זה ללחץ. אנחנו מדברים תמיד על מד לחץ, זה מד לחץ, כך הוא נקרא. עכשיו, בואו נראה איך אנחנו פותרים אותו. שימו לב פה לנתונים המעניינים. בנקודה B יש מהירות V1, בנקודה C יש מהירות 2. עכשיו אני עושה מאזן ברנולי בין B ל-C. בסדר? לפני המשאבה ואחרי המשאבה. אז אני כותב, לפני המשאבה, הנה כל מה שיש לי. גובה, עומד לחץ, עומד מהירותי ועומד שאיבה. זה מה שאני נותן, נכון? מה יש לי צד שני? מה שיש לי צד שני אחרי המשאבה, את מה שיש לי. זה הגובה, עומד הלחץ ועומד המהירות. עכשיו בואו נתחיל לעשות סדר. הגבעים אותו גובה, נכון? אפס, לכן יכול לבטל אותם. תראו שאני כותב את זה מסודר, אני אומר שהדברים יהיו ברורים. אפס זה אפס, נכון? עכשיו, V1 ו-V2 שכתרים, מבטלים אותו, אותם צינורות, אותם כתרים, פה לא. הם לא אותו דבר. עכשיו מה שאני עושה, משאיר HP פה, ומעביר צד שני את כל האגפים. מה נשאר לי? 0, PB עובר לפה, ו-PC פחות PB חלקי גמא. אתם רואים? זה איבר הראשון.
שעשינו ל-V2 ו-V1 עובר לפה, זה V2 פחות בריבוע, פחות V1 בריבוע, מוחלט בשני G. אז אני מציב עכשיו, הפרשי גובה זה 0, אני כותב עדיין 0, שיהיה ברור שלא שכחתי אותם. עכשיו, הפרשי הלחצים מבוטאים לפני זה. הפרשי המירויות, אני יודע אותם, נכון? יש V1 ו-V2 ו-G נדע למצוא אותם. עכשיו, מה אני מחפש הנעלם שלי? הנעלם שלי כמובן זה העלייה הכספית, של הכספית. עכשיו, פה זה מופיע, לקחתי זה מהמשוואה שמופיע אצלכם בדף נוסחאות. אני לא אביא דף נוסחאות, משתמש בזה, אני אפרט לכם איך אנחנו מחשבים את תפרש הלחץ בין B ל-C. אגב, מי יותר גבוה, B או C? איפה הלחץ יותר גבוה, ב-B או ב-C? ב-C. ב-C, יש משאבה שדוחפת לחץ, ברור שב-B-C. אז אני לוקח עכשיו את הצורה, בסדר? הנה הצורה של המנומטר שלי, הנה נקודה B ו-C, הנה נקודה פה B ו-C, הנה B ו-C. עכשיו אני חרצבה בצבע, לפי הצבעים המתאימים, אני אקח בצבע תכלת את המים, מפה אני יורד עם מים עד לפה, ועכשיו אני אקח את הכספית בצבע אדום, ואני אראה את כל המסלול עד למטה, ואחר כך מפה אני אקח אותה עד לפה קצת, ואני אראה גם עד לפה. היה תמונה, לא מי יודע מה, אבל אני חושב שהיא ברורה. בסדר? עכשיו אני קורא לזה, קראנו לזה, נקרא לו H, שיהיה לי קל להשתמש במילה H. כן? שזה בעצם עליית ה... מפה, נכון? עליית הכספית מפה זה גם H. זה H, כן? זה המים פה H ופה זה הכספית, נכון? עכשיו, אנחנו למדנו את זה, נכון שזה בקלות, זה הכי טוב להשתמש ככה. מה הלחץ פה ב-PC? אמרנו PC, אני קורא לו, נכון? PC. אני יורד למטה עם המסלול של המים, זוכרים את המסלול שעשינו בגידור סטטיקה. אם היורדים עכשיו כלפי מטה, מה קורה ללחץץ? הוא עולה, נכון? לפי מה? לפי מה? גמא של המים, נכון? כפול ה-H. נחסוך את האותיות האחרות, H-G, בסדר? ברור שזה H. מפה לפה, עד לפה אמר שאין פה שינוי, אותו גובה, אותו נוזל. מפה לפה, לנקודה B, אני עולה. מה קורה ללחץ? יורד. יורד לפי גמא איזה? כספית. כך כספית, גמא את G אני כותב עכשיו, פה אני חייב לכתוב, כי זה לא אותו גמא. כפול כמובן אותו את שבל, נכון? שווה למה הגעתי? ללחץ לפני משאבה. יופי. עכשיו מה אני רוצה? למצוא את ההפרש בין PC ל-PB ולחלק בגמא. למה? כי היה פה PB חלקי גמא, יחידות של מטרים, וגם פה PC חלקי גמא, לכן אני צריך למצוא את הביטוי הזה, ואז לחלק בגמא. אני יכול להעביר עכשיו את P, את PB לפה שמאלה, ואת השאר ימינה. אז אני כותב פה PC פחות PB שווה לגמא, שימו H מחוץ לסוגריים אני מוציא, הגמא של הכספית הוא בפלוס הופך לי עכשיו, נכון? גמא HG פחות גמא ווטר. בסדר? אחרי שאתה ביטוי, מסכימים עכשיו? הפרש הלחצים, אני יכול עכשיו להכניס פה, במקום את הביטוי הזה להכניס פה, אז אני מכניס אותו, שימו לב, הנה H, גמא H פחות גמא ווטר, מפה חלקי W, וגם פה נחלק ב-W, גם ה-W, בסדר? אני מסכים, העיגול הזה מוקם, הנה, מה שמופיע פה, מופיע פה. עד כאן זה בסדר? כן או לא? כן. יופי, עכשיו, אני רוצה לחלץ את ה-H, זה הנעלם שלי. מה אני עושה? כותב, ש-HP, פחות V2 פחות V1 בריבוע לשני G, כן? ואז כל זה עבר לפה, מכפיל, סליחה, מחלק בהפרש למטה, ומכפיל בגמא W, אתם רואים? מכפיל בגמא W, מחלק, מעביר את המכנה למעלה. בסדר? ואז אני אקבל את הביטוי הזה. עכשיו נתחיל להציב מספרים. שימו לב, יש לי משוואות, פה אין מספרים בינתיים.
עכשיו אני מציב מספרים, עכשיו הכל ברור, הנה הלחץ, 2.7, הנה עומד המהירותי, ההפרש ביניהם, כן? וכמובן הלחץ מתבטא כהפרש ביניהם, בין ההפרש בין הלחץ לעומד המהירותי, כדי נותן את המשאבה, פחות עומד המהירותי, זה הלחץ. נחלק אותו בקריאה, נקבל את הגובה של העלייה. אבל 396 קיבלנו מהשקף הקודם, זה העומד של המשאבה. המהירויות זה 2.25, מצאנו רק קודם, פחות אחד, כל זה בריבוע כמובן, נחלקי 2G. עכשיו אני מציב, גם ה-W של 1810, גם ה-AG זה פי 3.3 מאשר גמא של מים, ופחות גמא של מים של 1810. אוקיי, אז הנעלם היחידי שלי פה זה לחשב את זה, חישבנו מספר, קיבלנו 1.10 מטר, זה מה שעולה ה-H שלנו בנתונים האלה. זה ברור? הכתיבה גם צריכות ככה, אתם רואים, ברנולי, להפס, להגדיר כמספרים, ואת זה לפתח את זה כמו שאני פיתחתי את זה, ועד לכתוב את זה מסודר, עשיתי את המספרים, עד לקבל את התשובה. בסדר? אוקיי. אז אני עכשיו, אחרי שמצאתי את זה, נעשה נמחק את הכל, אז קיבלנו בעצם את ה-AG. עכשיו אני אדלג על סעיף ד', קצת פחות חשוב לי, כי נחשב לחץ וחישבנו, אני אעבור לסעיף הבא, שהוא יותר דורש, לא עבודה, דורש חשיבה. הסעיף האחרון, רגע, שאלו בסעיף האחרון, מהו הלחץ בנקודה B, ומהו הלחץ בנקודה E. למה הנקודה E מעניינת אותי? הנקודה E, אתם רואים אותה? היא פה. עכשיו, אני פתרתי את זה. אגב, איך אני מחשב את הלחץ בנקודה E? יש לי מישהו רעיון? כן? אתה יכול להמציא נקודה ב-M למעלה, שווה לעומד ב-E. איך, איך? אתה עושה העומד בנקודה בחלק העליון של המאגר M, שווה ב-M? כן. אז אני איתך, אני זורם איתך, בוא תעזור לי. אז אני אקח את הנקודה הזאת, נכון? כן. ואני יודע שהגובה של E הוא 8 מטר, ופה זה 10 מטר, אז מה יהיה... יש לך את היציאה, מקדם יציאה? לא, לא צריך. אם אתה מתחיל בהם, אתה לא מבזבז כלום. נכון. אז יש לך פה לחץ 0, נכון? וירדת כמה גובה ירדת? 2 מטר. 2 מטר. אז כמה הלחץ עלה או ירד? הלחץ עלה. בכמה? לפי 2 כפול גמא, נכון? כן. יופי, יופי, הנה התשובה. הנה התשובה הטובה. למה זאת התשובה הטובה? כי נדמה את התשובה פחות סימפטית. אבל היא גם נכונה. הנה, גם ה-H כפול 2, נכון? 2 כפול, והנה, הנה, מצאנו, נכון? אבל בוא נספר לך מה היה במקומות אחרים שפתרו את זה. מה עשו? אמרו, נחשב עם PB מפה, אני יודע לחשב את PB, חישבנו את PB קודם. הוא התחיל מפה, לא מפה, אלא מ-A. אז הוא חישב את הלחץ פה, עשה את ההפסדים, ואז הוסיף את הלחץ של המשאבה שמצאנו קודם. מצאנו את הנקודה PC, הלחץ זה PC, אתה רואה? הלחץ זה PB מצאנו בסעיף הקודם, לכן ויתרתי עליו. והוספנו את ההפרש של לחצים בין B ל-C, ועכשיו מפה עלינו, והפסדנו, תראו כמה, הפסדנו עומד מהירותי, הוספנו, כי זה משתנה, כן? והתחלנו להוסיף גם את ההפסדים המקומיים, הנה, 1, 2, 3, והאורכים, ובסוף, בסוף, בסוף, בסוף קיבלנו אותו מספר. רואים? הנה הדרך הארוכה, הנה הדרך הקצרה. אז צריך לחשוב. תמי, אפשר שאלה? כן. כאילו נקודה היא, למה אתה לא מתייחס שיש שם הפסדים מקומיים? זה הרי, יש כניסה כזאת לצינור, לא? תלוי מאיפה אתה בא. אם אתה בא מעולם הנקי האטמוספרי, אתה עוד לא נכנסת פה, נכון? עוד לא הפסדת. כן, אז השאלה איפה היא מוגדרת, היא בתוך הצינור או... לא, בקצה הצינור, בתוך המים. אוקיי, ואם...
ועוד שאלה, אם יש לי K כאילו לכיוון אחד נתון, אז זה תופס גם לכיוון השני עם 20, או שזה... מה זאת אומרת? שתיים שונים, נכון? לא הבנתי. כאילו עכשיו נתון לי K בנקודה מסוימת. לא, לא, בוא תראה, תראה. מ-A בכניסה זה חצי, נכון? מפה זה אחד. כן, אז כאילו זה לא אותו אחד, כי הכיוונים שונים, איפה המים... על ברכיים, כן, אותו דבר, בסדר? על מרגופים אותו דבר, אבל מקרים כאלה לא. תלוי זה מקרה עצמו, בסדר? כן, כן, תלוי בכיוון זה. זאת אומרת, על דברים קלאסיים כמו מרגופים, ברזים, ברכיים, מדים, אין הבדל אם הדרימה היא פה, היא פה, זה אותו דבר מפסיד, כן? מקרים כאלה שזה כניסה מ... זה כניסה מאל, וכניסה מצינור למה, זה שונה, זה מהות אחרת. אז לכן אתה לא יכול להשאיר, לא כל דבר שווה. לעומת זאת, הביזרים כן. בסדר? סבבה. כן, כן. הביזרים כן. פה, תמיד אתה לא יכול להשוות בכניסה ליציאה, כי זה עולם אחר. פה, מחל מתכנס לצינור, ופה צינור מתכנס למחל, זה שונה. אתה לא יכול שזה אותו דבר, שזה הכפוך, לא. כן, סבבה, הבנתי. רק במבחן, כאילו, אם השאלה אם... אוקיי, כאילו, אתה מבין שביציאה. טוב, אם ככה, רבותיי, הבנו אחת השאלה הזאת, הנה, פתרנו שאלה של מבחן שהייתה לפני שנתיים, נדמה לי, שלוש, אולי, כן? שאתם רואים שלא התרחתי את הסטודנטות ניסוי ותהייה, עזרתי להם מיד למצוא את האפים, שלא יגרור את הזמן. אבל פה, על הזמן הזה, אני ציפיתי שיגיע למסקנה לבד, לא יחפת את הדרך הארוכה, גם אם מגיע דרך ארוכה, זה בסדר, רק שלא קרה יותר זמן. אוקיי, עכשיו נעשה שאלה האחרונה, כן? שאלה האחרונה היא שאלה של הידרוסטטיקה, כן? אני מציג את השאלה, מצא את הציור, ואחר כך נדבר עליה קצת. בוא נהיה משהו פה בתמונה, אני אקח כבר את השאלה. הנה התמונה פה מולכם. אתם רואים שלו פה בריכה שהגובה שלה הוא 6 מטר, והעומק של התוך הקי הוא 4 מטר. ושמו שער בשביל צורתו AB, בצורת קשת, הרדיוסו 2 מטר. לשער אין משקל. הציר של השער שהוא נפתח הוא A. ואז התקינו גם מצוף שחציו טבול במים, חציו, כלומר חצי מים, חצי באוויר. קוטר המצוף 3 מטר, האורך של המצוף כמו הבריכה 4 מטר, והצפיפות של 200 קילוגרם למטר מוקר, כמובן הוא קטן ממים, כי הוא חצוף. והחבל מחובה למרכז השער AB, מרכז השער AB כמו 2 מטר, מטר, בקטע האופקי. שימו לב, המבחן הזה, מה מבקשים איתנו? לדון בכוח ציפה, אתם רואים, נכון? לדון בכוחות על שער, על משטח עקום, לעשות מומנטים, ואז לדון גם כן במצוף שצורתו חרוד, וגם כן פה יש כוח על משטח עקום. זה, אתם רואים, הכנסתי את כל מה שלמדנו בשיעורים לתוך שאלה אחת. כל הסעיפים. נכון, יש פה 5 סעיפים, בואו נראה סעיפים קודם כל. א', לחשב מתיחות בחבל, זה קלאסיקה של מה? כוח ציפה. כוח ציפה, למדנו הרבה פעמים, אתם תתחיל לדעת את זה כבר, לכן זה בנפרד, כן? עכשיו באו גודל הכוח האופקי שמפעיל עם המים על השער AB, גם למדנו שכוח על משטח עקום, כוח אופקי, אתם מטילים אותו, נכון? יש לכם מלבן. על מלבן למדנו. אז למדנו על מלבן, שימו לב את גודל הכוח וגם את המיקום. אז למדנו פה כוח ציפה, כוח על משטח אנכי, הכוח השקול זה הכוח על המשטח העקום כולו, כן? זה הכוח השקול. אחר כך סעיף די שיותר מורכב, עושים פה מומנטים, לפתוח את השער, סעיף הנקודה A, ונותנים, שיש שיווי משקל, נותנים פה כוח F שמושך בנקודה. אז שימו לב, איזה כוחות יש לנו פה? כוח מים אנכי, כוח מים אופקי, נכון? יש לנו פה כוח ציפה שמושך כלפי מעלה, יש לנו כמובן את הכוח F שמושך כלפי מעלה, אז 4 מומנטים, 2 חיובים, 2 שלילים, הם שווים ל-0, המומנטים, בואו נראה מה קיבלנו את ה-F. בדבר האחרון, שמנו פה שסטון, כן, בצורת חרוט. חרוט זה כאילו כובע של ליצן, נכון? שיש לו קוטר בסיס, כן, של מטר, וניצן במרחק 4 מטר, כלום ניצן 4 מטר, פה זה עוד מטר, זה 5 מטר, ושואלים עכשיו, המשקל שלו הוא 100 קילוגרם,
מה הכוח שהמים מפעילים על השסתום, גודל וכיוון? אז כמובן שפה הגודל שהמים מפעילים בכיוון האופקי מהו, על מה הם פועלים? על העיגול. על העיגול, יפה מאוד, הכוח המשטח הנחי שקורא בעיגול. ואילו בכיוון האנכי, איזה כוח המים מפעילים כלפי? כלפי מעלה. כוח ציפה. איזה כוח, ציפה. יופי. הבנתם עכשיו את כל המשלמות בהידרוסטטיקה, נכנעת עכשיו בשאלה אחת. אוקיי, כשהבנו את זה עכשיו, נשארנו עכשיו לפתור סעיף אחרי סעיף. שלב ראשון מתיחות. אמרנו שיש פה כוח ציפה כלפי מעלה, משקל בסימן שלילי כלפי מטה, והמתיחות מושכת כלפי מטה. אז FB מינוס W משקל מינוס T שווה ל-0, אז T המתיחות שווה FB פחות המשקל. אז מה לוקחים? כוח ציפה מה הוא שווה? לנפח הגוף שנדחה. כמה נדחה? חצי מהגליל, אני כותב פאי די בריבוע חלקי 4 בשטח הגליל, כפול בי זה האורך, לוקח רק חצי ממנו, חלקי 2, כי רק חצי הוא צף, והוא מוכפל במשקל הסגולי של הנוזל שנדחה. הנוזל אמרתי, זה כדור או עיגול? אמרתי שזה גליל. זה גליל, תודה. כתוב. כן, כן, תודה. מצאנו תחת הכוח FB. עכשיו המשקל שלו זה כל הגליל, זה פאי די בריבוע חלקי עבודה בסיס כפול בי, זה נפח הגליל, כפול הגמא של הגליל שזה רו כפול ג'י. אז עכשיו פאי די בריבוע חלקי עבודה יוצא מחוץ, כפול בי מחוץ לסוגריים, פה לקבל גמא דם לחלקי 2, ופה גמא של הכדור, של הגליל. נציל מספרים, עכשיו תראי המשוואה כתובה ללא מספרים, עכשיו נציל מספרים. הנה המשוואה הבסיסית, עבר את האגפים, השמאלים, הנה המספרים, פאי כפול 3 בריבוע חלקי 4. מה שכתבנו פה, כפול האורך זה 4, גם 9800 חלקי 2, ו-200 זה הצפיפות של המצוף, כפול G, 981, קיבלנו 83,000 ניוטון, זה המתיחות שהחוט בושך את הכדור, את הגליל, בסדר? מצאנו. כוח אופקי, מה אמרנו בכוח אופקי? בואו ניקח את הגוף הזה, נטיל אותו, ניקח אותו פה הצידה, נטיל את זה על הציר, על ה-OB, נכון? את ה-AB הקשת, נטיל, נקבל מלבן, למה? כיוון שדובר פה בתיבה, נכון? לכן יש לי פה גובה R, ובפנים עומק B, אז יש לי מלבן שהוא R כפול B. אני כותב FH פה הראשון, זה יהיה גם ה-FCA, זה נוסחה יבוע על קיר הנחי. גם הווטר נשאר, גם הווטר. כמה הוא ה-FCA? גובה המים מפה עד הקרקעית, עד לפה הנקודה בי שזה, זה H כולו פחות R, ועוד חצי R, H פחות R זה עד הנקודה בי, ועוד חצי R זה במרכז הכובד של מלבן. שטח המלבן זה R כפול בי. אז אני מציע עכשיו מציע מספרים, גם 9810, B, H פחות R זה 6 פחות 2, ועוד 2 חלקי 2 זה חצי R, כפול 4 שזה הרוחב B, ו-R זה הגובה 2, קיבלנו 392,400 ניוטון. מיקום הכוח זה מיקום הכוח על משטח מלבני, וזה למדנו YP, נוסחה שנתונה לכם, AC, מומנט אינרציה חלקי HCA, אז נציב HC, מה זה HC? מה אתה נובע קודם? H פחות R חלקי 2, כל הגובה פחות החצי, מה שקיבלנו פה 5 מטר, נכון? 6 פחות חצי, 2 חלקי 2 זה פחות מטר 5, ועוד B, מומנט של מלבן כמובן, לא מתבלבן שלא, או שזה קליפה עגולה, B יש בשל חלקי 12, אז זה B כפול R, ה-H שווה ל-R, שזה 2 בשלישית חלקי 12, H פחות R חלקי 2, 6 פחות 1, 6 פחות 1, ו-4, 2 כפול 4 זה השטח. אז מצאנו שזה לא ב-5, אלא טיפה מתחת, 5.07, בסדר?
הנה השאלה סעיף ב', מצאנו F-H1 ו-Y פי 1. אז מה נשארנו עכשיו לפתור? סעיף ב' פתרנו. אז בצד למדנו, למדתי לסטודנט שיודע מה לעשות, יודע לפתור. שהסטודנט יודע לפתור לי עכשיו את ה, את ה, את המתיחות ואת הכוחות. כוח, הוא יודע מה זה כוח ציפה, הוא יודע עכשיו כוח אופקי על המשטח הנחי, את המיקום הכוח. עכשיו מבקשים את הכוח השקוי וכיוון פעולתו. הכוח השקוי בקש הוא למצוא בעצם את FV, כרגע לא, כרגע לא הכיוון. מהו FV? זה כוח, כוח הנחי על משטח הקום. אז מה אמרנו? שזה מה? הוא שווה ל... למה הוא שווה? שווה לנפח כפול המשקל. למשקל, זה משקל כל הגליל, כל התיבה הזאת, פחות רבע עיגול, נכון? ואני כותב, FV שווה גם אדם שקורא V, כל הנפח, נכון? מהו הנפח? נגדיר. HRB, H זה הגובה, R זה הרוחב פה, ו-B זה העומק, זה נפח התיבה. כולל את הרבע עיגול הריק. נחסד רבע עיגול הריק, פי 4 ריבוע כ-4, נכפיל ב-B כמובן, כי זה לעומק, נציב עכשיו מספרים, 9810, 6 כפול 2 כפול 4 זה נפח התיבה, פאי כפול 2 בריבוע כ-4 זה שטח הרבע העיגול, כפול 4 זה ה-B, קיבלתם 347,604 ניוטון. עכשיו, הכוח השקול זה כמובן האופקי והנחי בריבוע השורש, FH מתנו בסעיף הקודם, 392,400. עכשיו מתנו 347,604 בריבוע, נוציא שורש, לגבי 524,220 ניוטון, זה בעצם הכוח השקול שעובד ככה. כששואל את הכיוון שלו, זה בא לבחור את הסטודנט מה הכיוון שלו, הכיוון שלו תמיד דרך האור, זוכרים? והזווית היא 45, איך נוציא את הזווית? FV כלפי מטה, חלקי FH, נכון? הנה, הזווית, הזווית הזאת. הזווית הזאת, בין הכוח הזה, האופקי שמצאנו, והאנכי, נכון? הנה, האנכי הוא פה, והאופקי הזווית, הנה, האנכי חלקי אופקי, זה טנגנס הזווית אלפא. אז אלפא, 347, זה האנכי, חלקי האופקי, נותי ארטנגנס, תקבל 41 מעלות, קיבלנו את גודל הכוח ואת כיוונו, שעובר דרך ה-O, דרך ה-F, דרך ה-O, במקרה הזה, כן? בסדר? אז פתרנו ציב ג' אמין. מי שלמה זה פתר את זה, כבר לא מסתבך, אין לו פה מה להסתבך, להציב את המספרים, את הסמלים, קודם כל להבין, לכתוב את הפתרון, וכמה מילים, את המשוואה עצמה, ואת המספרים. המספרים זה דבר אחרון, לא הראשון. עכשיו, סעיף דל הוא יותר ארוך. פה דל עושים מומנטים, אז בואו נראה מה יש למומנטים, שימו לב מה יש לנו פה. מה קשה ומה קל. קודם כל כוח המתיר, יש פה השער נפתח בנקודה O. הנה, סליחה, בנקודה A, אתם רואים? פה השער נמצא, ציר. אז בואו נראה מי מפעיל מומנט. המתיחות כלפי מעלה, אני אסמן את כל הכוחות. הנה המתיחות כלפי מעלה, נכון? הנה המתיחות כלפי מעלה, והזרוע שלה הוא בדיוק אמצע הדרך. אם זה 2 מטר, זה מטר. אז כתבנו פה. זה מתנו בסעיף קודם, והנה הזרוע, מטר. בסדר? T. אני כותב אפילו פה, שיהיה ברור, T. עכשיו יש פה שני כוחות שדיברנו עליהם, כוח אופקי וכוח חנכי, נכון? והכוח האחרון זה הכוח F הזה שעובד פה. כן? שאני מחפש את הוא הנעלם שלי, נכון? הוא הנעלם שלי. אז כמה קורות יש לי? הנה פה אני כותב את השמות שלהם, פה F אופקי, H, פה F אנכי, FV ורטיקלי, כאן יש לי פה את ה-F האחר, ו-T, 4 כוחות, שימו לב, הנקודה היא פה, FH עם כיוון השעון, FV עם כיוון השעון, שניהם חיובים, T, נגד כיוון השעון, ו-F נגד כיוון השעון.
בסדר? בוא נראה FH, מה אני יודע? יודע הכל על FH, כי כבר פתרתי את זה קודם. מצאנו את הגודל שלו, את המיקום מצאנו, זה 5.06 מלמעלה, נכון? עד מלמטה כמה נשאר? 6 מטר, פחות 5.06. הנה, F93, והגודל FH שווה 392. מצאנו גם את ב-א' מצאנו, ואת ב' מצאנו. הכוח ההידרוסטטי כבר חישבנו אותו, 347, אבל לא חישבנו את המיקום שלו. מה יש לך להגיד לגבי המיקום שלו, רבותיי? מה? מה לגבי המיקום שלו? יש לך מה להגיד? תמצא אותו. חייבים למצוא אותו. ולכן אני חייב למצוא את המיקום שלו, כמו שלמדנו, על ידי ממוצע משוקלל. בואו נחזיר את המצב לקדמותו פה. ונלך לסעיף האחרון, אורכי הזרוע. עכשיו, זה נדבר עכשיו על הזרוע הזאת שנמצאת פה, איפה היא נמצאת בדיוק. שימו לב, יש פה תיבה, נכון? ואני מחסיר ממנה רבע עיגול. התיבה, הנה המשקל שלה. מה שכיר לי קודם, נכון? רבע עיגול, הנה המשקל של פאי ארבע ריבוע בי, חישבנו את זה. שעשינו את ההפרש ביניהם, קיבלנו בדיוק את ה-347, זה פחות, זה זה 347. מה שמצאנו קודם כבר. זה לא חדש. בסדר? מה חדש? המיקום. המיקום של התיבה הוא באמצע, נכון? באמצע של 2 מטר הוא במטר, הנה המיקום. ה-X, נכון? המרחק מ-A הוא אמצע, הוא מטר בול. המיקום של השני, של רבע העיגול שהוא נעלם לי פה, זה 4 על 3 פאי, זה 0.849. אבל זה מפה, מ-0, מהמרכז. מ-A זה יהיה 2 פחות 0.849, זה יהיה מטר 15. אז שימו לב, יש לי פה שתי זרועות. מטר, מטר 15. עכשיו, מה אני עושה עכשיו? אני אומר, בוא נעשה עכשיו מומנט ששתי הזרועות, מה הזרוע המשותפת? אז אני אומר ככה, המומנט הראשון 470-880 כפול הזרוע שלו זה 1. פחות החלק החסר פה, שהוא לא קיים בכלל, כן? פחות אני עושה 123-296 רבע עיגול. מה הזרוע שלו? מצאנו מטר 15, נכון? שווה למה? למשקל, לכוח, שהיו הפרש, זה 347,000, כפול הנעלם שלי, הנעלם שלי הוא X3. הנעלם שלי פה הוא X3. זה מה שנקרא ממוצע משוקלל, כמו שלמדנו כל הזמן. אז ה-X3 הזה נמצא פה, אז בואו נחשב אותו מתוך כל זה, הוא הנעלם היחידי, קיבלנו X3 שווה, לא, אתם רואים, פה זה היה מטר. זה קצת פחות, אתם רואים? הוא טיפה יותר שמאלה, מכיוון שזה הורדנו אותו. לכן קיבלנו ש-X שווה 3 היה המומנט המשותף הוא במרחק של 0.9465. עכשיו הכל חישבנו. בואו נעשה מאזן מומנטים. M סביב הנקודה A שווה ל-0. מינוס T אמרנו שנגד כיוון השעון כפול X1 כתבתי פה למטה. מצאנו את הקודם, הנה המתיחות והנה הזרוע מטר. עכשיו הזרוע האופקית של הנוזל פה, כתבנו את הגודל שלה וגם את הזרוע מה כתבנו. והזרוע האנכית, עכשיו מצאנו את הזרוע, את הגודל הקודם היה לנו, עם 0.965, וכמובן F בסימן שלי, נגד כיוון השעון, לוקח את ה-F כנעלם, מכפיל ב-2, כי הזרוע שלו מול A, 2 מטר. הנה. אז מה, נעלם, מצאנו את F, מצאנו את F, והנה הבעיה נפתרה, ומצאנו את כולה. אז גם זה נפתר. אוקיי, עכשיו, שהסעיף האחרון, ובזה נסיים, הסעיף האחרון בא לדון רק, לא, לא חשוב. הסעיף האחרון בא לדון עכשיו, המים שמפעים על השסתום בצורת חרוט.
מכיוון ששאמרתם שזה חרות, אז הגוף מפעיל על ההיטל שלו, גם פה לקחנו גמא ACA, גמא, כמה אצי, מפה עד לפה זה 4 מטר, ועוד חצי מהגובה, זה פלוס חצי מטר, כי זה מטר. כפול השטח, שזה לא חרות, אלא שטח של העיגול של ההיטל, פאי אר בריבוע, ואז קיבלנו את הכוח, 34,661 ניוטון, הכוח האנכי רבותיי זה נפח הנוזל שנדחה, גמא של W של הנוזל כפול V, V זה כל החרות, פאי אר בריבוע כפול אש הקש 3, נציב פה עם A, זה, כיוון שמדובר פה במשולש וצלעות, כן? אז הכל בזווית של 30 ו-60 מעלות, אז נקבל פה, קיבלנו את הנפח של החרות מהביטוי הזה, ואז קיבלנו כפול הגמא את הזה. לכן הכוח השקול, ההידרוסטטי שפועל אליו, זה כמובן FH בריבוע, שמופיע פה, ו-FV בריבוע, שורש. שימו לב, למשקל של החרות שנתנו 200 קילו, אין שום השפעה. כי לא דנו בכוח של המים על החרות, ולא שינוי המשקל בינו לבין הנוזל. לכן אין בו צורך בכלל. זווית הנטייה, כמו שעשינו קודם, זה FV ל-FH, ובזה נסתיים המבחן. רבותיי, השאלות נסתיים, השאלות. אפשר לחזור על הכוח האנכי? הכוח האנכי, כשאתה תובל משהו בגוף, נכון? הכוח האנכי, מלמטה יש כוח, מלמטה יש כוח כלפי מעלה. הנטו שפיתחנו בכיתה זה בעצם הנפח הגוף שנדחה. כמו פה שדחינו חצי גליל, פה דחינו את כל החרות, נכון? נכון. לכן הנפח של החרות כפול, הגמא של הנוזל שדחה, זה בעצם יהיה הכוח האנכי. בסדר? בסדר גמור. שאלות רבותיי. טוב. רבותיי, אני אסכם פה. תודה רבה לכם, באמת, על כל המאמץ שהשקעתם במשך כל הסמסטר. הסמסטר לא פשוט, באווירה שקיימת עם הקורונה ועם כל החוויות האישיות שלו, אני מאוד מעריך את כל המאמצים שעשיתם. אני אשמח לעזור לכם בכל. כן, מאחל לכם בריאות טובה, הצלחה במבחן, תעשו את זה ביושר, שאתם ציון שמגיע לכם. אני השותף שלכם, כן? אז אני אעזור לכם לקבל ציון הכי גבוה שאפשר, אני אשמח לעזור לכם ביושר, כן, כמובן. אני בטוח ביכולות שלכם. ומה שיצרחו ממני אחר כך, אחרי הקורס, אז אם מי רוצה לעבוד בקורס, אז תהיה הבא בשמחה לפגוש אותו, לעזור אותו, מי רוצה לפגוש אותי אחר כך בהפניה למסלולים, להתייעץ איתי, אני אשמח לעזור לו, ומי שרוצה אחר כך לחפש עבודה דרכי, אני גם אשמח לעזור. זה לא משנה מה הדרישה, אני אשמח להיות לאיזה סטודנטים שיגמרו בכלל מסלול אחר, ואני עוזר להם בעבודה בתחום הנדסת המים, כן? והצלחתי להכניס כמה אפילו לאנשים לעבודה שהם ביקשו להחליף את הכיוון שלהם. אז ככה שאני אשמח לעזור לכם, ואני מאוד מעריך את העבודה שלכם, ואני בטוח גם בהצלחה שלכם. אז תודה רבה על הכל, המון הצלחה, וניפגש בדברים טובים, בריאות טובה. תודה רבה, יעלוף, תודה. כל טוב לכם, חבודיי, שבוע טוב.